מילים כדי להיכנס לאווירה. אנחנו נמצאים בפתח תקווה בכפר אברהם. יונתן, תעמוד ליד לאה כיוון שהמשדר אצלה. כפר אברהם, היום אנחנו כמובן נמצאים בפתח תקווה, אבל פעם זה לא היה פתח תקווה, זאת אומרת כמו ש... תתן לי. אני לא אדבר על כפר אברהם, אני רוצה רק לחזור 140 שנה אחורנית לשנת תרל"ח. שנת ייסוד פתח תקווה, שנקראת היום מושבות, למרות שראש פינה הוקמה לפניה כמושבה. לא, אין דבר כזה. אומרים את זה תמיד, אבל לא משנה, לא נתחיל את הוויכוח פה. בכל אופן, 140 שנה, וכפר אברהם בעצם משנת 1932, זאת אומרת 50 שנה אחרי. אבל בכל זאת רציתי ככה להוקיר טובה לפתח תקווה, שבעצם כמו ירושלים שמסביבה בעצם מוקמות מחנה ישראל ונחלת שיבה, שבעצם נחלת שיבה זה לא ירושלים, וגם קריית שמואל שסבא רבא שלי הקים זה לא ירושלים, אלא כבר בהקמתה נכתב בספרים קריית שמואל שעל יד ירושלים, ובעצם עם הזמן אנחנו יודעים שככה ירושלים מתפתחת, ואותו דבר פתח תקווה התפתחה ובעצם בלעה את מה ש... את היישובים שמסביבה, והיישובים שמסביבה היו רבים, אבל בעצם הוקמו בזכותה, בזכות הקיום של פתח תקווה, בעצם הרגישו ביטחון והייתה יכולת בעצם להקים את היישובים מסביב, אז אני רק אזכיר אותם, שמלבד כפר אברהם יש לנו את עין גנים, יש לנו את כפר גנים, עין גנים נוסדה ב-1908 ככפר פועלים, בעצם גם זה... המושב הראשון, נכון, המושב הראשון בארץ. מושב פועלים, בני העלייה השנייה, דוד בן גוריון היה שם, וגם יוסף חיים ברנר. ורחל. כן, רחל המשוררת, אנשים מאוד מוכרים, וכולם החזיקו טובה בעצם, גם דוד בן גוריון מזכיר את פתח תקווה, שהוא גם כמובן ביקר בה, והחזיק לה טובה על זה שבעצם החלוציות שלה. יש לי פה מפה ביד. של היישוב היהודי ערב עליית בילו, זאת אומרת... ערב עליית בילו, בעצם אנחנו מדברים בארץ ישראל, יש לנו את חברון, ירושלים, יפו, צפת ועכו, ואין את כל המושבות וכל הדברים האלה, אין שום דבר בעצם. המושבות, בעצם המושבה פתח תקווה ובעקבותיה גם מקווה ישראל וגיוני שכבר הזכרתי, ראש פינה וכפר השילוח, כן, כפר התימני בירושלים ומוצא קמות בעצם באותו זמן ובערך, ובעצם נקודת ההתחלה, כמו שאמרתי, 1878 התכוונו בעצם לקנות אדמות ביריחו, לא הצליחו, בסוף הגיעו לכאן, ובאמת הייתה התרשות גדולה, בעצם זה היה מעשה ציוני שבעצם בספר ההקמה נכתב להשיב לתחיית הארץ השוממה, לעורר בזה את ייעוד לאומיותנו. זה היה הרעיון בעצם של הקמת המושבה החקלאית פתח תקווה. עם הזמן נחפרת באר שנמצאת ממערב לנו, נחפרת באר, והתלם הראשון נחרש ויש התרשות גדולה, יש גם הפרשת תרומות ומעשרות שבעצם העלו לירושלים את ראשית התבואה שהצליחו לגדל פה, הייתה באמת התרשות גדולה והרגשה של מעשה חלוצי ובאמת מהמעלה הראשונה, ובעצם פתח תקווה בעצם הפכה להיות באמת עיר מאוד מרכזית, הוקמה בית המשפט העברי הראשון כשהגיעו לכאן הבריטים ב-1919, זה כבר 50 שנה אחרי, והוקם פה סניף הדואר הראשון, הבול העברי הראשון היה גם בפתח תקווה, וב-1937 היא זוכה כבר למעמד של עיר. הבול העברי הראשון הודפס בפתח תקווה? כן, הבול העברי הראשון, כן. בגלל שהייתה בעיה שבעקבות מלחמת העולם, אז לא הצליח... לא של מדינת ישראל. לא, אז לא הייתה מדינת ישראל, זה היה עדיין הבריטים, זה כשהיו הבריטים פה, הוא נפק הבול העברי הראשון. ופה אני מעביר את המיקרופון למלכה אמיתי, אני רוצה להודות לה שוב, אני שהסכימה להדריך אותנו, תודה רבה. תודה. בוקר טוב לכם. מטיילים אמיתיים, זה פעם ראשונה שאני נפגשת עם הקבוצה שלכם, אבל באות פה, שומעים רמקול. יותר קרוב לפה כדי ש... יותר קרוב לפה, בסדר, אני לא מספיק מלומדת בזה, אבל שומעים? עכשיו שומעים? כן. טוב, אז אני חוזרת, בוקר טוב לכם, מטיילים אמיתיים. כן, ברוכים הבאים למושב כפר אברהם. שמי מלכה אמיתי, מי שלא שמע את זה, הוריי ממייסדי המושב, כלומר, אני בת
המקום. עכשיו אני רוצה לומר משהו על סדר הסיור שלנו. אנחנו נלך כאן ברחובות של כפר אברהם, אתם תראו שזה לא כל כך הרבה, שומעים טוב? כן? זה לא כל כך הרבה, אנחנו נעשה כאן סיור, ייקח בערך שעה. לא שומעים? הסיור הזה, שומעים? בסדר. אנחנו נלך כאן ברחובות של כפר אברהם, הסיור הזה ייקח בערך שעה, אנחנו נעבור על יד בתים שיש לי מה לספר עליהם, אני אזכיר את השמות של חברי המושב שגרו בבתים האלה, ואחרי שתתעייפו קצת אנחנו עוד נעבור על יד אנדרטת הראשונים של מייסדי המושב בדרך, ובסוף יש לכם צ'ופר, אנחנו נכניס אתכם לאולם ממוזג שיש שם גם שירותים, ושם יהיה כאילו נקודת השיא והסיום של הסיור הזה. עכשיו אני מאוד מבקשת ללכת עד כמה שאפשר בצורה מקובצת, כדי שבאמת לא נסחב יותר מדי זמן. אז בוקר טוב לכם, ואנחנו מתחילים בסיור. אפשר לומר משהו? כן, ירח, כן. המושב הזה, תחילתו, היה נקרא סלבנדי על שם ברוך. ירח, תן, תשאיר לי, אני אספר. ירח, בסדר, זה חבר שלי, גם כן בן המושב, אבל ירח, תשאיר לי, אתה יודע שאני יודע את הדברים. בסדר. טוב, ועכשיו אנחנו מתחילים בסיור שלנו. אנחנו עומדים כאן, שומעים בסדר? אנחנו עומדים כאן על אדמת סלבנדי. מה זה סלבנדי? הסבר יבוא בהמשך. אל תוותרו לי, אני אספר לכם ואתם תשמעו. עכשיו, יותר מזה, אנחנו עומדים כאן על אדמת סלבנדי העליונה. עכשיו, מי פה מכפר אברהם? מי פה מפתח תקווה? יש הרבה? טוב, אז לפחות מי שמפתח תקווה יודע שמפה בכביש הזה אנחנו יורדים למטה, יש ירידה. והירידה הזו שבפינה שלה, ממש בצד שלנו, נמצא כפר הנוער עמית, וגם על זה אנחנו עוד נשמע. עכשיו, שם זה יותר נמוך, וזה נקרא אדמת סלבנדי התחתונה. יש איזו משמעות לדברים האלו שאני אומרת. ובכן, אנחנו עומדים כאן על אדמת סלבנדי העליונה. יפה. עכשיו, תסתכלו מסביבכם. מה אתם רואים? כבר לא כפר. לא שום דבר שיש לכם לספר. עיר, נכון? הרבה רכבים, כיכר, מדרכות, מסודר, יותר, פחות, אבל לא מקום הזו ולא מושב. נכון. אבל תעצמו רגע את העיניים. תחשבו, תציירו בראש שלכם, בערך 100 שנה אחורנית. מה יש פה? כלום. חול. יש כאן איזושהי דרך, שבדרך הזו היה נוסע בעיקר הצבא הבריטי, כי המקום הוא בעצם, כבר בימי קדם, המקום הוא צומת. צומת פה, בכביש הזה פה, שהוא נקרא רחוב הרצוג, למי שמכיר, רחוב הרצוג מוביל למחנה צבאי בריטי בראש העין, שהבריטים קראו לו רסלן. עכשיו, צומת אחרת מובילה דרך צומת גנים לכיוון ירושלים ולמחנה סירקין של הבריטים. ועוד כביש אחד פה, שהיום נקרא רחוב הירקונים, הוא הדרך היחידה מהסביבה הזו לכפר סבא, חיפה. זה הכביש. כביש חיפה תל אביב, בדיוק ככה. אז אתם יודעים, המקום הזה כבר לפני הרבה מאוד שנים בעצם היה מאוד מרכזי, אבל לא הייתה בו פעילות רבה. עכשיו, אל המקום הזה, אל אדמת סלבנדי העליונה, הגיעו ההורים שלנו מייסדי כפר אברהם. עכשיו, מאיפה אנחנו נגיד, בסדר. יש הרבה מה להגיד. בכל אופן, לפני, בערך בסוף שנות ה-20, 28, 29, הגיעו לאדמת סלבנדי התחתונה, שם בצומת גנים, שהיום נמצא כפר הנוער עמית, הגיעה קבוצה של צעירים דתיים חלוצים שלמדו חקלאות, והם החליטו לבנות כאן הכשרה קיבוצית. המטרה שלהם הייתה
לחיות חיי קיבוץ. עכשיו, הם התנסו פה בכל מיני דברים חקלאיים, הם גם למדו כל מיני ענפי חקלאות כבר בגרמניה, ומכיוון שהם למדו באחד הכפרים בגרמניה ששם הם למדו, הכפר הזה היה נקרא, אחד הכפרים היה נקרא רודגס. זה לא שום שם קדוש, זה סך הכל שם גרמני. של, שם גרמני של כפר קטן בגרמניה. מה? בסדר. להתרחק. בסדר, אני לא מבינה בזה. בסדר. עכשיו, ההכשרה הראשונה הייתה בכפר גרמני שנקרא בשם רודגס. למדו שם חקלאות. סליחה, אני אתקן אותך. כן. תולדות הקיבוץ הדתי. נו, בבקשה. אנחנו לא, בבקשה. החבורה הזאת שחלק מהשמות מוכרים זה מוישה אונה ורודי הרץ, כן, ודוד בית אריה וכו'. כן, אני הולכת להגיד את זה. התחילו, לא, הם התחילו בכפר קטן בתור חווה חקלאית שקוראים לו בצנרוד. גם זה שם יש, שם היה כן. להם בית קטן, כשהוא היה קטן מדי הם עברו, קנו חווה גדולה במושגים אפילו של היום שקוראים לה רוד, בכפר שקוראים לה רודגס. איפה זה? כן, מוכר, זה גרמניה. זה באזור פולדה גרמניה. כן, כן. ומשם, ולא כשזה הזכרת, היה קטן, לא עברו לגרינגסוף. כן, נכון. המשיכו לשמור את השם. מוכר. מוכר. אני יודעת הכל. תודה לך, מוכר. אני לא יודעת הכל, אבל את זה אני יודעת. בסדר. טוב, על כל פנים, הקיבוץ נקרא רודגס, כמו שאמרו, על שם כפר בגרמניה. זה לא שום שם קדוש, אבל השם הזה נשאר. והרבה אנשים לא יודעים מה זה, פשוט שם של כפר בגרמניה, אחד המקומות שבהם למדו חקלאות, וכמו שהוא הזכיר, החבר הזה יש עוד בצנרוד וגורינגסהוף ועוד מקומות, בסדר. עכשיו, הם התיישבו כאן, כפי שאמרתי, בסוף שנות ה-20. עכשיו, בתחילת שנות ה-30, עלתה לכאן קבוצת אנשים, חברי הפועל המזרחי, חלוצים דתיים שבאו ממזרח אירופה, מפולין, ליטא, רוסיה הלבנה, גרמניה, והם רצו לחיות פה חיי מושב. וכך התחיל מושב כפר אברהם. אז אתם מבינים שמסביב פה היה רק חול, ולמקום הזה הגיעו ההורים שלנו באמת מלאי רצון טוב. לא תמיד ידע מספיק, בוודאי שלא בענייני חקלאות ידע מספיק, אבל הם התחילו ככה, וזה לא היה פשוט. עכשיו, אני רוצה להוסיף עוד משהו. על יד תחנת הדלק הזאת, אלון, שאתם רואים אותה שם, שם היו יושבים חיילים בריטים. הם מפעם לפעם היו נעלמים ושוב באים, כנראה שהמטרה הייתה קצת לפקח על מה שנעשה פה בסביבה, למנוע טרוריסטים וכל מיני דברים כאלה. ואנחנו ילדי כפר אברהם מהרחוב הזה, היינו עומדים פה בפינה כל פעם ומסתכלים מה הם עושים. האמת היא, אנחנו סננו אותם, אבל הם באמת לא עשו לנו שום דבר. תמיד אנחנו מחכים לראות עד שיגיע הנאפי. נאפי זה השקם שלהם, של החיילים. והוא היה פורק להם כל מיני אוכל, והם היו יושבים, עושים מדורות קטנות ככה, צולים את הבולי ביף, את הקציצות בשר שלהם, ואנחנו לומדים ומסתכלים. בדרך כלל לא נכנסו החיילים הבריטים לתוך הכפר. מה הסיבות? אנחנו לא יודעים. עכשיו אנחנו מסתכלים פה. יש פה של... נגיע לזה, נגיע, נשאיר אותך קצת במתח, לא? קצת במתח. לא, זה אחר כך. יודעת למה. עוזרים. בסדר. אברהם אבינו, בסדר. את הסיור. כן. זה הקוריוז הכי גדול לסיור. וכולם בסוף, אם לא אמרה, תפסיק. יהיה מקום לשאלות. בדיוק. עכשיו תראו, במקום הזה, בסדר, שומעים? במקום הזה, הנה, יש לכם פה שלט, הצרכניה, מי שמספיק לקרוא, אבל בכל אופן, הצרכניה הייתה מקור פרנסה לאלמנת בצלאל בן אמיתי. אחד מחברי המושב בצלאל בן אמיתי נהרג בתאונת דרכים, גם אז היו דברים כאלו. איש מאוד חרוץ, מאוד מאוד חרוץ. הוקמה, אחר כך רצו לעזור לה להתפרנס. היא נשארה פה עם ילד וילדה קטנים, והיו צריכים לעזור לה. שום חנות, שום מקור לקנות אוכל לא היה בסביבה. והיא פתחה את החנות הזו, זה לא כל כך היה צמחנייה, היא פתחה את החנות הזו, וכמובן אנחנו באנו כאן לקנות. עכשיו, עד לפני זמן קצר, המבנה הזה שפה מאחוריכם, אתם יכולים להסתכל, היה נראה כמו חנות. אבל עכשיו המשפחה משנה את זה לטובת אחד הנכדים שרוצה לגור. נינה. מאחורי, נינה. מאחור, נינה, נינה.
כן. מאחורי זה נמצא הבית שבנה הבן, הבן ואשתו, משפחתו, גידלו כאן את הילדים שלהם. צבי בן אמיתי ואשתו יפה, ואנחנו בקשרים מאוד טובים, והם בנו בחצר של ההורים, כמו שקרה בהרבה מאוד מקומות. טוב, אנחנו ממשיכים. זה לא משפחה? אתם לא? לא, הם בן אמיתי ואנחנו אמיתי. באר המים, לא מי שצריך לבין אותם במערב, זה לא מערב. כן, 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 סליחה, טוב שאתה אומר, לרגע. סליחה, העירייה. בסדר? סליחה, כן, כן. תגיד להם ש-1300... הם לא יודעים, השלטים לא נכונים, סליחה. בסדר? כן, סליחה, אני רציתי להוסיף עוד משהו, טוב שהזכירו לי. הבניין הסמוך, פה, שם הייתה הבאר. בתי הקפה. כן, יש פה כל מיני מסעדות ודברים כאלה. שם הייתה הבאר, נכון, חשוב מאוד. היו לנו שני מקורות מים בכפר אברהם. לאף אחד לא היה זרם מים וכיור ושירותים בתוך הבית בהתחלה, בוודאי שלא. אבל היה לנו ברז מים בחצר. זה היה מי ירקון בשביל הבהמות, בשביל הירקות שגידלנו וכן הלאה. והיה מים של הבאר, זה היה לשימוש בבית, מהבאר שכמובן היו יותר נקיים. היה ברז בחצר? כן, צינור, בשלב מסוים אחר כך היה ברז בחצר, כן. וירקון אדם השבע. כן, היה ברז בחצר, כן. אבל בית הבאר לא קיימת, ובית הבאר בעצם גם כן כבר לא קיים בימינו. זמן. אנחנו ממשיכים ללכת. גדדו את האדמה. ריחן מים ושכח. אני אזכיר. יש פה בית שבנו אותו לפני הרבה זמן, אבל הכל התחיל מצריף קטן, והוא גדל לאט לאט, ואחר כך בנו איזשהו בית, ואחר כך במשך הזמן, אחרי הרבה שנים, גם בנו בית על שתי קומות. זה החצר של משפחת הובר. למה אני מזכירה את השמות? כי אולי יש מישהו שמכיר ויודע, ויש לו איזו אסוציאציה מזה. אז אכן אני מזכירה את השמות. נמשיך. טוב, אני מבקשת לעצור. הבית הזה, בצד שמאל, זה הבית של משפחת הר לבן. עכשיו, המגרש הזה הוא מגרש כזה ארוך, כמו איזה מגבת כזו, ומגיע עד הרחוב השני של כפר אברהם, רחוב לנדאו. אנחנו נמצאים פה ברחוב ריינס, ושם זה רחוב לנדאו. אתם יודעים, ריינס היה אחד מהרב יעקב ריינס, צריך לתת הרצאה שלמה עליו, כן. אז עכשיו הזוג הזה, הבת שלהם בנתה את הבית שלה בסוף המגרש של ההורים. זאת אומרת, יש לה חזית לרחוב לנדאו, הרחוב השני של כפר אברהם. בבקשה, נמשיך. שאלה גם אב ואין צורים. כן, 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 כבר לא חי, כבר לא חי. יואל כבר לא חי. הר לבן לא הייתה בת בשם צפירה? מה? להר לבן לא הייתה בת בשם צפירה? לא, שלומית. זה הבת שלהם, שלומית. כן, אני אגיד תכף. עכשיו אנחנו הולכים בצד ימין, אנחנו הולכים כל הזמן לאורך המגרש של משפחת הובר. כל המגרשים באותו גודל, כל הנחלות 3 דונם. עכשיו כל זה המגרש של משפחת הובר, שחלק ממנו נמכר, ואתם רואים שבנו פה קוטג'ים. כן, רגע, זה מסתבך פה עם זה, כן. בנו פה קוטג'ים, והמגרש נמשך הלאה עד הבית הבא. זה עדיין המגרש של משפחת הובר, היו פה צריף והרבה תרנגולות וסוסים וטרקטור, כל מה שצריך במושב חקלאי. תסתכלו שמאלה בבקשה, זה הבית של משפחת זייד. זה לא קשור לשומר, לא קשור לאלכסנדר זייד. כן. מה? כן. זה הבית של משפחת זייד. אף אחד מהילדים שלהם לא גר פה, הם מכרו את המגרש, יש להם בן במושב תקומה ובת במושב כפר מימון, והם באים הנה כמובן, אנחנו בקשר איתם.
מה היה הקשר בין פתח תקווה לכפר עופרה? אוי, תשובה ארוכה יש. שבת ארוכה מאוחרת. זה הנחלה של משפחת זית? בלי לפגוע בך, אבל יצא חברית פה, שגם אתה מחזיק מיקרופונים לפעמים. אני ממש לא מתנצלת בזה. אל תכנסי ליותר פרטים כאלה של משפחות, תעבדי פה את החבורה, תעבדי אותם. הרוב פה זה לא אומר להם כלום. אני חשבתי שזה כן אומר, אתה יודע? למה עכשיו שהיא אמרה זייד? אני קוראת שפקה שלהם. כן. הוא הנשואה לבן דוד שלי, אז לא. למאה אנשים יש שפקה. בסדר, טוב שאתה אומר, טוב שאתה אומר. אני מדריך. כן, בסדר, טוב. איפה המשפחת זייד? זייד, שם? קודם. תסתכלו בבקשה שמאלה. שמאלה, זה הבית הראשון מבלוקים שנבנה בכפר אברהם. הבית הזה, זה הבית הראשון מבלוקים שנבנה בכפר אברהם, בית משפחת הנמן. אפשר להגיד שהם בנו, זה לא היה ככה. בנו בלוק ועוד בלוק, ועוד בלוק שאפשר יהיה איכשהו לחיות. הם לא ידעו בעצם לבנות, אבל ניסו לעשות משהו, אתם רואים איכשהו זה קיים. כמובן, היו רק איזה שני מרובעים, שני חדרים, לא שירותים בתוך הבית ולא כלום, הוסיפו כמה קרשים, זה היה מטבח ועוד משהו, והכל היה, הכל היה בקטן, אבל הבית עדיין עומד, הבית הזה, הבית הראשון. מה? כן. הם לא גר שם מוזנח? לא, גר שם נכד עכשיו. הוא מוזנח, אבל גר שם נכד. אתם רואים פה בצד ימין, זה עדיין המגרש של משפחת הובר. עכשיו יש לנו כאן עוד, זה משמאל, זה משמאל, זה הבית של הרב. כמובן, עכשיו זה כבר בית, זה כבר שייך לנכד שלו, הבית הזה. כי הרב של כפר אברהם כבר נפטר מזמן. בצד ימין, אתם רואים בית הרב סלומון. כן. עכשיו בצד ימין אתם רואים אחד הבתים המעטים שעדיין נשארו לנו, זה הבית של משפחת מאגר. אנחנו לא יודעים כמה זמן הוא עוד יעמוד, אבל אני צריכה לספר משהו על הבית הזה. בבקשה, מי רוצה להקשיב? כולם. בבקשה. אולי קצת לצל, בסדר. כן. טוב. הבית הזה נבנה בשנת, לפני 81 שנה. באותו זמן הסוכנות היהודית הציעה, אפשרה לכמה משפחות שגרו בצריפים לקבל איזושהי הלוואה לבנות בית. עכשיו הבית יצקו פה פשוט מלבן של בטון, זה הכל. מלבן של בטון, כמובן לא שירותים, לא מטבח, לא כלום, תשכחו מזה. מזגן, כן, מזגן. מים, מזגן, כן. מים היה בחצר, ובנו בכפר אברהם 5 בתים כאלו לכמה וכמה משפחות, זה עלה 200 לירות שטרלינג. ושילמו את זה, ושילמו את זה, ושילמו את זה בלי סוף, הרבה, הרבה, הרבה מאוד שנים. עכשיו, במשך הזמן הוסיפו לבית הזה, אבל הגב הזה שאתם רואים של הבית, זה שני חדרי בטון, וזה מה שהיה. אתה פותח את הדלת, אתה בחול, בחוץ, זה הכל. ברז, בחצר, כן. טוב, אנחנו עוברים כאן מצד שמאל, אנחנו תכף נראה את בית הכנסת של כפר אברהם. כן, בסדר, לא חשוב. גם זה נבנה ככה על בטון? לא, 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 לא. טוב, תקשיבו בבקשה, זה בית הכנסת של כפר אברהם. כמובן עבר הרבה מאוד גלגולים מצריף קטן שהיה מאחורי הבניין הזה, וסוף סוף התחילו לבנות איזה מבנה, ואחר כך הגדילו ועוד הגדילו. היום זה אחד מבתי הכנסת הגדולים והיפים של פתח תקווה, אבל בית הכנסת הזה היה פעיל כל הזמן, וכל הזמן התקיימו בו שיעורי תורה, שחקלאים, אנשים אחרי העבודה התיישבו ללמוד קצת, בוודאי בשבתות גם ישבו קצת ללמוד. זה לא היה מצב שאנשים ישבו כל היום ולמדו, אנשים היו צריכים להתפרנס, וגם זו מצווה להתפרנס בארץ ישראל מעבודת אדמה, בהחלט מצווה. כן, לא יודעים את זה. בסדר, מרה תספר להם. מה? זה מקום הקדיש שיש מניין בחמש וחצי, בגלל החקלאים. נכון, נכון. בגלל החולבים. הפרות וזהו, כן. אה, לא, סתם.
בבקשה תתקדמו. אתם רואים כאן בצד ימין בית גדול ש... איך אומרים, לא הצלחנו לעצור אותו, אנחנו לא רצינו שזה ייבנה, אבל משפחה אחת בצד ימין, בית גבוה, בצד ימין, אתם רואים את הבית, לא הצלחנו להשפיע שהוא לא ייבנה, כי אנחנו חושבים שבסביבה שלנו, וגם לפי החוק, צריך להיות רק בנייה מקסימום של קוטג'. אז איך נתנו ה... איך אומרים, בוועדות בניין ערים יש כל מיני דברים ש... איך אומרים, לא כולם יודעים, לא כולם יכולים להשפיע. אז זה בלשון המעטה אני אומרת. טוב. בוא, אנחנו מתקדמים. מה? לא שמע. זה בריכה של דגים. אין דגים אבל. ב-26. בהתחלה לגמרי? בהתחלה, עד שזה התגבש, יותר, פחות, זה סיפור, סיפור. כמה דונם היה לכם לכל ה-26 חקלאים כדי לעבוד? שלושה, אני אגיד את זה אחר כך, כן. עכשיו, בבקשה, תסתכלו בצד ימין, בצד שמאל, סליחה. בצד שמאל יש לכם קוטג'ים של שתי משפחות שמכרו את כל הנחלה שלהם, משפחת גרדי. זה רמקול. כן, משפחת גרדי, שהנכד שלהם זה אלוף גרשון הכהן, ומשפחת ברקמן, שיש שלט, בקופת חולים ברקמן יש שלט, כי הוא היה נציג הפועל המזרחי בקופת חולים. ואנחנו מתקדמים. זה היה כפר עם רחוב אחד, שני הבתים. לא, תראי תכף, יש עוד רחוב ועוד רחוב. מתי הראשונים עלו לקרקע? באיזה שנה נפספסתי? 32. 32. כולם דתיים? כן, כולם דתיים. דתיים, אתה יודע, עם השקפה סוציאליסטית. אני אעשה סלבנדי, אתה מדברת אחר כך. אחר כך, אחר כך. אז זה מתאה, אז זה מתאה תאריכים. סלבנדי זה הרבה קודם. אני יודע, בגלל זה. טוב, אנחנו עוברים כאן, על יד, זה בצד ימין, זה היה נחלה של משפחת פלק, היה להם פה, נחלה של משפחת פלק, היה להם פה מדגרה, במשך הזמן הרבה מאוד לולים ומדגרה, ויש אולי כאלו שזוכרים את זה, והתקדמו הלאה וכן הלאה, אבל המגרש הזה נמכר, אתם רואים, המגרש נמכר. בואו נתקדם. כן. כן, זה בריכה לדגים בתשליך. על שם מי זה ריינס? הרב יעקב ריינס. ריינס, מי, איך אומרים, מייסדי המזרחי, כן, חיבת ציון, ואישיות מאוד מאוד חשובה. כאן זה מגרש, בצד שמאל, אתם רואים, זה מגרש שנמכר, ובונים שם. מה זה המתחם בצד ימין? גם נמכר. גם מגרש שנמכר. כבר גמרו לבנות. מלכה, כן. האם יש איזשהו ארכיון של הכפר או מושב? יש ספרי פרוטוקולים, יש של הכפר, כן. איפה, איך אפשר לגשת אליהם? אני לא יודעת אם יתנו לך לגשת. אז אני שואל איך אפשר. אפשר, צריך לדבר עם חברים ותיקים, כן. אז אני אשמח אם תתני לי טלפון של איש קשר. הנה, אתם רואים עכשיו פה, זה המגרש של משפחת מיכליס, אם מישהו מכיר, גר כאן. כאן, בצד הזה גר כאן הנכד, כאן. זה המגרש פה בצד שמאל, פה, זה המגרש של משפחת שפירה, שכל הבנים בנו בחצר, אתם תראו, תכף תראו, בנו בנחלה של ההורים. אני באה לי מספר שהוא למד בגנות. יכול להיות. בסדר. טוב, חברים, בבקשה. כמושב זה היה, והאם עדיין זה אגודה שיתופית? יש, כן. עדיין אתם אגודה שיתופית? כן. חברים, בצד שמאל,
לא רואים איזה חבוי בעצים, זה הבית של השוחט. בצד ימין, סליחה. בצד ימין זה הבית של השוחט. בכל מושב אתם יודעים מקצים איזה מגרש לבעלי מקצועות שהמושב זקוק להם. אז זה היה השוחט, והיה לו, לא היה לו מגרש של 3 דונם כמו לכולם. והוא היה גר שם, המגרש הזה הוא כבר מזמן איננו פה, המגרש הזה גם נמכר. עכשיו אנחנו מגיעים למקום מאוד חשוב, וזה בית הספר של ילדי כפר אברהם. אתם יכולים קצת להיכנס פה לשביל הזה, לצל. אני בת נחלים, אז את כל האפרוחים שלנו היינו מקבלים מפעל. בטח, מאיזה משפחה את? סובלמן. כן, בטח, אני זוכרת את אפרים סובלמן. מתי נהפך כפר אברהם לחלק מפתח תקווה? 70, 50 ו... זה היה 20 שנה. טוב, תקשיבו, יש פה שלט. אני רוצה לספר לכם קצת על בית הספר הזה. זה בית הספר של ילדי המושב ושל ילדי קיבוץ, של ילדי קיבוץ רודגס. ילדי הקיבוץ למדו יחד איתנו בבית הספר הזה. מה היה פה? 2 חדרים היו פה, זה הכל, 2 חדרים, שום חדרי ספר, דברים כאלו, חדר מורים, כל זה לא היה. בחדר אחד למדו כיתות א' ב', בחדר השני כיתות ג' ד'. עכשיו המורה נתן עבודה לצייר, כיתה א', ראש כל תציירו, קחו דפים תציירו, אני מלמדת את כיתה ב', כיתה ג' אותו דבר, תעשו תרגילים בחשבון, ואני מלמד תורה לכיתה ד'. עכשיו, הייתה כאן מורה מאוד ותיקה שאתם תפגשו אותה שוב, עוד מעט, המורה אלזה לימדה לפחות 40 שנה את ילדי כפר אברהם, כיתות א' ב', ואת ילדי קיבוץ רודגס. עכשיו, בית הספר נתן חינוך דתי, ציוני, לאומי. זה היה מאוד מאוד חשוב להורים שלנו, שככה זה יהיה. עכשיו, אתם רואים פה את שדרת העצים הזאת. זה היה חלק מבית הספר. היום העירייה קיצצה ועשתה מדרכות. אני זוכרת שבכל אירוע של חג, שרצו לקבץ את בית הספר הזה ביחד, אפשר לחשוב כמה ילדים היו שם. בכיתה ד' היינו 9 ילדים. היו אוספים את הילדים, עמידים אותנו פה בשורה. אני זוכרת בימי השואה, שנגיד שנת 43, 45, שהגיעו ידיעות מאוד רעות וכן הלאה. היו אוספים אותנו פה, מעמידים אותנו, קוראים פרק בתנ"ך, ואנחנו חוזרים על פסוקי התהילים שהמורה היה קורא. עכשיו, זה גם כתוב פה, אני חושבת, שהרבה אנשים שהתחילו כמורים צעירים בכפר אברהם, נעשו אנשים חשובים מאוד אחר כך בשדה החינוך, למשל. משה, המורה נחום כהן, היה מורה פה, גר אצל משפחת הר לבן, כל יום כאן בתחילת הרחוב היה הולך פה ללמד, הוא נעשה אחר כך מנהל בית ספר, מפקח, משה נחום כהן. דוקטור בולה, שלימד פה בתור בחור צעיר, הוא נעשה מנהל בית ספר תיכון מעלה בירושלים, דוקטור מנחם בולה. אברהם רובינשטיין, לימד פה כיתת ג' ד', הוא נסע אחר כך דוקטור לפרופסור באוניברסיטה בירושלים. בקיצור, כפר אברהם נקודת זינוק טובה, אתם רואים? אז הרבה אנשים הגיעו למקומות מאוד חשובים. עכשיו, במשך הזמן, ילדי רודגס כבר עזבו, ואנחנו נדבר על זה אחר כך, ובית הספר הזה נהפך לגן ילדים, מושב כפר אברהם מחר את השטח לעיריית פתח תקווה, ובית הספר בעצם של הסביבה הוא בית ספר נר עציון שנמצא שם, מי שמכיר, קצת יותר רחוק, 10 דקות מפה, ברחוב נצח ישראל, בשכונה חדשה שהתחילו לבנות אותה, מה שפעם קראו לזה פג'ה, פעם קראו לזה הכפר הערבי פג'ה. אז זה בית הספר שכבר שרת יותר מאוחר את ילדי הסביבה. עכשיו, היה לנו פה בחצר גינת ירק של ילדי הכפר, אחד האבות היה בא חורש בזמן מסוים, ואנחנו היינו מסדרים ארוגות ושמחים, כותפים צנוניות ובצל ירוק וכל מיני דברים כאלו שגידלנו וגזר. המורים לקחו הביתה וגם אנחנו לקחנו הביתה, והאווירה הייתה מאוד אווירה כזו, באמת גם חופשית אבל גם אווירה חינוכית, כן? זה לא סותר אחד את השני, כן? טוב, בבקשה. אנחנו נמשיך. עכשיו, אני רוצה לומר, זה גבול, סליחה, זה גבול כפר אברהם, בצד הזה. אחרי זה, זה כבר לא כפר אברהם. עכשיו, בצד השני, בצד ימין, יש עוד הנחלה של משפחת שוורץ. זה שם הנחלה האחרונה של כפר אברהם. אחרי זה, זה כבר לא כפר אברהם. כן, כן. מה השם? לא, אני אסביר, אני אגיע. כן.
פה שאלה אם למדו בנים ובנות. יחד, יחד, למדו בנים. למדו יחד בנים ובנות. טוב, אנחנו ממשיכים, בבקשה. שמעתי עלייך שאת היית מורה של משפחת מלאי. כן, בטח, בטח. מה את אומרת? אני פוגשת אותם. את פוגשת, הם עוד גרים. כן, כן, מכירה אותם, נחמדים. נחמדים, מחונכים. תודה, תודה. הרחוב הזה שאנחנו עוברים בו כעת, בעצם זה לאורך הגדר של משפחת שפירא, ונקרא על שם הרב דוקטור אברהם סלוונדי, שאני אחר כך אסביר מי הוא, זה דבר מאוד חשוב לדעת אותו. אז בואו נתקדם. איזה חוב זה? זה סלוונדי, רחוב סלוונדי. זה היה שייך למשפחה הזאת? כן, זה הנחלה שהם שלושה דונם, זה אצל כולם אותו דבר, רק תלוי איך מבנה המגרש. תלוי כל אחד מה הפקיעו לו. כן, אני אדבר על זה, כן. מפקיעים לכולם, זה לא עוזר. בבקשה, בואו נתקבץ כאן. בבקשה, בואו נתקבץ כאן. כאן מאחוריי נמצא המגרש של משפחת גרייזל בן הלל. עכשיו, הוא היה מהחברים הוותיקים ביותר בכפר אברהם. הוא היה בשעתו גפיר. אתם יודעים מה זה גפיר? נותר. כן, נותר, בזמן הבריטים נותר. יש לנו איזה תמונה. תמונה שלו עם הקולפק, הקולפק, נכון, הקובע הגבוה הזה. הוא היה מהחברים הכי ותיקים. גם ילדיו כבר מזמן, הוא ואשתו מזמן לא חיים. גם ילדיו כבר כולם לא בחיים. הוא היה מהכי הכי מבוגרים. טוב, אנחנו ממשיכים. היה פה בצלות. כן, זה בשלב הרבה יותר מאוחר. איזה בסיס הייתה ההיכרות שלך עם אבא שלי, אפרת? הוא לימד בן ארץ, הוא לימד חקלאות. כן, זוכר, יהודי נחמד, כן. מכירה? יכול להיות. לא הבנתי. לא, לא, לא פה. לא. זה היה מחנה יהודה, והיה מקומות שגם בעקבות פתח תקווה, אבל לא... מכירה משפחות ברחוב הזה? כן, בטח. אז אולי אחת מהמשפחות, אני לא זוכרת שם. מה השם? זהו, אני עושה שם הלימורים שלה. מאגר. מאגר, לא נאגר. לא, מאגר, אני נולדתי פה. לא, ואת ממשיכה לראות? כן, כן, כן. בהפסקות לא הייתי פה, אבל... טוב, חברים? כן, כן. חברים, בואו נעמוד רגע פה. אז אני אמרתי לכם שיש מגרשים... בסדר? אני אמרתי לכם שיש מגרשים ארוכים כאלה, כולם, ראשית כל. כל המגרשים, וואה, כאלו בזה. כל המגרשים הם שלושה דונם במקור. כמובן כבר הורידו בשביל כבישים וכן הלאה. וחוץ מזה, עיריית פתח תקווה, לפי החוק, יש לה רשות להפקיע. מפקיעים עד 40% מכל מגרש. וזה כבר קרה בהרבה מאוד מגרשים. מפקיעים... מה שאומרים לפי החוק זה כאילו לצורכי ציבור, זה לגינה, למגרש משחקים, אני יודע, דברים כאלו. המגרש של משפחת מאגר הופקע ממנה חלק שנעשה שם, יש שם גן ילדים של תנועת אמונה, דברים כאלה. עכשיו, המגרש הזה מתחיל שם בריינס, אבל הוא נגמר פה ברחוב לנדאו, אבל זה אותו גודל בדיוק. זה הכל במקור שלושה דונם. בבקשה.
לנדאו, לנדאו, כן. אני יודעת, שחל, בטח, שחל. למי קנו האנשים פה את האדמה? למי? קרן קיימת. קיימת, קיימת, קרן סלוונדי. לנדאו, מכיוון שהרחוב נקרא לנדאו. כן, והם אומרים לינדאו. אפילו לינדאו אומרים. לינדאו, כל מיני שיבושים. אבל זה לנדאו. בהתחלה, כן, אבל זה לא היה פשוט. בואו נעמוד רגע, נעמוד בבקשה רגע פה על המדרכה. ברוורמן לאיפה שהיה? לא יודעת. טוב, חברים, אנחנו עומדים עכשיו בצומת הגדול הזה של סלוונדי ולנדאו, לנדוי. לנדוי, אחד אישיות מאוד חשובה, שמואל חיים לנדאו, אני לא הולכת לדבר על זה עכשיו, שחל, בקיצור שחל כמובן. עכשיו, החצר שמאחורינו זה המגרש של חיים אדלר, חיים ויתי אדלר, גם בן אדם מאוד מאוד חרוץ. הוא ואשתו זכו להגיע למעלה מ-100 שנה, כן, משהו ממש, אנחנו תמיד מזכירים את זה. עכשיו, אם אתם מסתכלים שם לרחוב ההוא, יש עוד מגרש אחד שגם הוא שייך לכפר אברהם, וזה המגרש של משפחת בילסקי. עכשיו, מאחורי זה יש מגרש קטן שפעם קנה אותו חבר הכנסת לשעבר חזני, אם אתם זוכרים, היה מישהו כזה. הוא הגיע הנה, הוא לא היה חבר המושב, אבל לא יודעת איך, הוא קנה פה מגרש קטן, ממש לבניית בית, כן, כן, והוא היה גר שם, המגרש נמכר במשך הזמן. עכשיו, אם אתם מסתכלים פה קדימה, יש שם בצד שמאל, זה המגרש של משפחת יערי, שגם פוצל כבר ובנו עוד משהו, אבל ההמשך זה כבר שייך למה שהיה רודגס. אתם זוכרים? הקיבוץ, רודגס. המשך הכביש הזה זה כבר חלק מאדמת רודגס. אבל זה במשך השנים פוצל לישיבת תורה ומלאכה, ועכשיו יש שם עוד איזו ישיבה אחרת, ועוד כל מיני מוסדות שגם אנחנו, בני הכפר, אנחנו לא תמיד יודעים בדיוק מה זה ומה עשו עם זה. כן? עכשיו אנחנו נמשיך ברחוב לנדאו. לנדוי. לנדוי או לנדאו? פה כתוב לנדוי, נהגי האוטובוס אומרים לינדוי, לך תדע. סליחה? כן. יונתן. כן. בסלוונדי עוד לא קיבלנו תשובה. תשמע, אני מחזיקה אותך בגרון, תחזיק אותי. אני רואה, אני שומע שאת מאמנת. תחזיק אותי בגרון. לפתוח אותנו. כן, כן. אברהם. אברהם. כן, כן. משתדל לשלם את החובות. אז כפי שאמרתי, בצד ימין זה המגרש של משפחת יערי. גרינוולד. משהו כזה, ולדמן, לא ולדמן. ולדמן, גרינוולד, גרינוולד, גם נהפכו ליערי. כן, הם היו ולדמן. הם היו ולדמן. יש עדיין ולדמן. מרקה? רב ולד. כן. כן. שהזכרת את הנושא של חזני, איך הנושא של הכביש עשו במיוחד בשבילו. כן, כן, אומרים ככה, כן. עכשיו תראו, שימו לב לצד שמאל, בבקשה. אלו המגרשים שראיתם ברחוב ריינס. המגרשים האלו שמגיעים הנה, מגרשים ארוכים כאלה. אז כאן... הקצה בריינס והסוף פה. כן, התחלה בריינס וההמשך הוא פה. יש תיקל מגרש. היום יש לך את המגרשים ואתה מסודר. אני מנסה לחשוב על זה כבר. אני מתחבר. זה קם ב-1930. חברים, תסתכלו רגע לצד... חברים, תסתכלו רגע לצד ימין. צד ימין זה הבית של משפחת נוימאייר. כמובן יקים, אתם מבינים. עכשיו, בבית הזה עדיין גרה מרים נוימאייר, החברה האחרונה של כפר אברהם שעדיין בחיים, ובאמת צריך לאחל לה 120, כי היא כבר, זה לא רחוק, היא בת 102. ואני לא אגיד שהיא מתפקדת, יש לה עזרה מכל הכיוונים ומכל הצדדים, אבל אני נכנסת לפעמים בשבת להגיד שלום, היא מחייכת אליי, מוצאת שם את המטפלת שלה ואת אחת הבנות שלה שמטפלות בה מאוד מאוד יפה. אז זה משפחת נוימאייר, כן. Thank you.
עכשיו נמשיך בצד ימין, אתם רואים בית פה עם הגדר, עם הפלסטיק הכחול מסביב. זה הבית של משפחת כהן, ששני הבנים שלהם בנו מאחורי הבית הזה, הם גרים. אפילו עוד נכדה בנתה בבית הזה, שפה הם גרים. אחר כך אני אזכיר משהו בקשר אליהם. בצד כן. שמאל, מה זה? עכשיו, בצד שמאל זה המשך, זה מגרש של משפחת פלק, שבנו בית יפה, בהחלט יפה, כן. זה פלק של המדגרה? זה בן, זה בן. היא אמרה מקודם. זה הדוד של גיפסון. תסתכלו בבקשה, תסתכלו לצד ימין. אתם רואים בצד ימין יש מגרש כזה ריק, זה היה המגרש של משפחת גולדרייך. אף אחד מהילדים שלהם לא גר פה, גרים פה בסביבה הנכדים שלהם, בסביבה מאוד קרובה, אבל את הבית הישן שלהם הם הרסו כי הם אמרו שזה לא טוב שבית עומד ריק, וכרגע זה המגרש, שהוא ריק כרגע. כן, כן, הוא היה ראש המועצה הדתית בשלב מסוים. אני לא יודעת, לא חושבת שזה למחירה. אין היתרים פה לבנות גבוה? לא, לא יכולים, לא יכולים פה. כן, זה יהיה. גולד רייק? לא. גם גולד וגם רייק. אסתר, אילזה, אפנשטיין, אומר לך משהו? אילזה, מה? אפנשטיין. היה מישהו אפנשטיין בפתח תקווה? כן. אה, מה אתה אומר? כן. אשתוב, תקו משהו, אני לא יודע מה. לא, צריך להיזכר. חברים, חברים, אנחנו עומדים כעת, חברים, אנחנו עומדים כעת בצד ימין, אתם רואים את הבית, הנה יוצאת בעלת הבית, זה הבית של, זה המגרש של משפחת זפרן, הנה הם יוצאים החוצה, כן, חברה שלי ברכה ובעלה דיוויד, אני אזכיר אותם אחר כך, ובמגרש הזה חלקים נמכרו לקוטג'ים, והיא בנתה, ברכה זאת שאתם רואים אותה פה, היא בנתה בחצר של ההורים, ואחיה בנה בהמשך החצר, הוא גם פה, זאב, איפה אתה? אתה פה? זאב, כן, ואחות שלהם תמר בנתה בסוף המגרש, אבל גם להם יש הפקעה. אי אפשר להימלט מהדבר הזה. יש להם הפקעה באמצע המגרש. גם זה מגרש כזה ארוך, שממש נוגע כבר בישיבת, בישיבה שיש שם. כן. גולי, נקרא את העיר פתח תקווה. מה? נכון, נכון, אני צריכה להגיד נכון, אני באמת שמחה להוסיף ברכה מרגולין שיצאה פה מהבית שלה, היא יקירת העיר פתח תקווה ועושה הרבה דברים מאוד חשובים. כן. תודה, תודה. אני עושה בשביל מורשת ההורים. טוב, עכשיו אנחנו מגיעים לצומת חשוב מאוד. נגיד דיזנגוף, אלנבי, אני יודעת מה, איך אתם רוצים. בואו נעמוד בצד שמאל, בבקשה. לא, לא הרוב. מלכה, האם את יכולה להראות לנו איפה הייתה, היה מבנה המזכירות של סלוונדי? זה לא קיים. איפה זה היה? לכן שאלתי איפה היה. בסדר. חברים, אנחנו עכשיו פה בצומת הרחובות, פה רמחל ופה לנדאו. לנדאו מתחיל שם בכביש, אתם רואים, הכביש הראשי, רחוב הרצוג. רגע, זה יסתבך פה עם ה... זה יסתבך לי פה? כן, יצאנו מהסיבוך הזה, ברוך השם. רחוב לנדאו מתחיל שם בכביש הראשי, מתפתל ככה, ממשיך שם למעלה, וכאן זה רחוב רמחל, מתחיל שם על יד רחוב ריינס קצת לפני כן, ויורד עד למטה, זה רחוב רמחל. אז ראינו רחוב ריינס, רחוב סלוונדי, רחוב לנדאו, ועכשיו גם רחוב רמחל. אלו הרחובות של כפר אברהם. ולא כל הרחוב, אלא חלקים מהרחובות האלו זה כפר אברהם. כן. עכשיו, אתם רואים, זה קצה המגרש של משפחת הנמן, שמתחיל בחוב ריינס. כפי שאמרתי לכם, נמשך עד פה, ויש כאן עוד מגרש אחד של משפחת הר לבן, שהבת שלהם בנתה פה, גם בקצה המגרש הזה. קצת הלאה, גם של משפחת זייד. אמרתי לכם, מגרשים ארוכים שמגיעים עד לחזית של הרחוב השני. כן. בבקשה, נתקדם עוד. במילה.
סליחה, כן, אני רוצה לשאול, אחי למד פה גם בכפר אברהם, בפנימיה, היה מוסד עלייה, זה פה באזור? כן, זה למטה, זה מה שאומרים רודגס, מה שאומרים רודגס. כן, מה שאומרים רודגס. פשוט זכר 40 שנה אחורה, 40 הם לא יותר. עכשיו. כן. חברים, אתם רואים פה יש שלט, פה הייתה המחלבה שלנו, חלבנו את הפרות והבאנו את החלב למחלבה ומשם היו משווקים את זה לתנובה. לצערנו הבניין נהרס לפני הרבה זמן, אבל לפחות יש לנו את השלט, אתם יכולים לקרוא מה כתוב פה. מישהו בא הנה? טוב, תזוזו קצת ליתר ולהיזהר. תזוזו קצת. זה החפר, הוא צריך לישון מהר. טוב, מה לעשות. עכשיו, אתם רואים כאן ממול מבנה גבוה, זה בית הכנסת אלומים. בית הכנסת שהתחיל מצעירי כפר אברהם, ש... מה יש לו? לא, זה לא הוא, זה המונית. הוא נוסע בנחל. נו. בית הכנסת אלומים שהתחיל מצעירי כפר אברהם, באיזשהו מקום הם רצו למצוא לעצמם את הפינה שלהם, איך שהם רוצים להתפלל, ובהתחלה התפללו בתוך בית הכנסת, אחר כך הם עשו לעצמם חדר בתוך בית הכנסת ששם הם התפללו, אבל לימים הצליחו לבנות פה את בית הכנסת הזה גם בשלבים, בהתחלה זה היה משהו מאוד קטן והגדילו והגדילו, ואחר כך מצאו איזה מישהו שיש לו כסף והוא רצה לבנות את זה על שם אמא שלו, אז זה נקרא היום גם היכל שמיר. הרבה פעם אנשים שואלים אותי איפה פה היכל שמיר, ואני צריכה להיזכר שזה בית כנסת אלומים, לזה מתכוונים. אז גם בית הכנסת הזה, הרב רוטנברג הוא הרב שבית הכנסת הזה, מתקיימות פה תפילות ושיעורים, ובסדר גמור, קהילה מאוד מתפקדת, מאוד דואגת לכל המתפללים שלה. כן. עכשיו נעבור כאן לצד שמאל. אחד הבודדים שנשארו מהמייסדים של בית הכנסת זה זה כמה פרות היו לכל מה? כמה פרות היו לא קבוע, לא אותו דבר אבל לכל משפחה היה ליד הבית שלה פרות? כן, פרות, כן, כן, רפת יש רפתות גדולות, רפתות קטנות כן לא היה צריף מזכירות, היו בבית של כל אחד יושבים או בבית הכנסת, לא היה צריף מזכירות. סבי היה המזכיר הראשון של המחשב. נו, מי זה? תגיד מה שם. דוקטור שלמה וייקסלבאום. כן, אני יודעת, העורך דין וייקסלבאום, זוכרת איפה היה גר. כן, זה היה בשלב מאוד ראשוני. ב-35. כן, כן, כן. טוב שאתה אומר לי את השם. הוא אומר שהיה לו, הוא כותב, שהיה לו משרד. אני רוצה לנסות לדעת איפה היה המשרד. לא היה פה משרד, באחד הבתים. חברים, יש לנו כאן, אתם עומדים על יד אנדרטת הראשונים של, אנדרטת המייסדים של כפר אברהם. אחרי הרבה מאוד בקשות, סוף סוף עיריית פתח תקווה הסכימה להציב לנו את הדבר הזה. זה היה בעינינו מאוד מאוד חשוב. ואתם רואים, יש כאן רשימה מדויקת לפי סדר א' ב' של כל שמות, כל הזוגות, שהם 26 משפחות שהם יסדו את כפר אברהם. כמובן שבכמו בהרבה מקומות הסתובבו כאן בהתחלה עוד כל מיני אנשים, אני יודעת שמות של עוד אנשים שהסתובבו כאן ממש בימים הראשונים של שנת 30, 31, 32, אבל בסופו של דבר לא כולם רצו באמת להתקבץ למושב, שזה היה מושב עובדים, מושב שיתופי במידה מסוימת, אז עזבו, אבל בסוף אחרי כל הסינון הזה נשארו 26 משפחות שבאמת הם היו נחושות לגור כאן במקום הזה. ואתם רואים, זה אלו שבנו פה את כאן בנו את ביתם מייסדי המושב, ולקחנו הרבה לנדנד לעיריית פתח תקווה עד שבסוף הם הסכימו לעשות זה. אני מסרתי להם את הרשימה ואנחנו בדקנו בדיוק מי היה חבר המושב, מי התחייב להיות חבר המושב,
ואנחנו בסוף קיבלנו את זה, לא נתנו לנו לבחור את האבן, היינו בוחרים משהו אחר, יותר בהיר, אבל זה מה שהם עשו לנו, ותודה רבה על כך, כן. עכשיו מחכה לכם צ'ופר. אנחנו כמעט גומרים את הסיור הרגלי שלנו, אמרתי לכם בערך שעה, נכון? קצת פחות לקח, ואנחנו ניכנס עוד כמה דקות, ניכנס לאולם, שהאולם ממוזג, יש שם שירותים, ושם נספר לכם, אתם תראו כאילו במין תמצית כזאת את מה שהיה, ואתם תקבלו תשובות על כמה דברים, ואם תזכירו לי, אם תרצו עוד לשמוע, אם אני לא אענה על משהו, כן. אז אנחנו נתקדם עוד קצת, בבקשה. מי זה, מי זה אמר לי פה וייקסלבאום? אני. כן. אז רפי זה דוד שלך, או דוד של ההורים? מי זה וייקסלבאום פה? רפי הוא אח של אבא שלי. אח של אבא, זהו, אמרתי דוד. כן, כן, רפי. זוכרת אותו היטב. איפה הישיבה תורה ומלאכה? זה בכיוון לרודגס. כן, בכיוון לרודגס. השמות, מלכה? כן. השמות כאן, זה כולל רודגס או רק... לא, לא, לא כולל רודגס, לא. לא, זה משהו אחר. מאיזה שנה את פה? אני, ההורים שלי פה, מתחילת שנות ה-30. אוקיי. אני זוכרת את דוקטור וייקסלבאום ואשתו. זוכרת אותו, איפה שהם גרו שם, בבניין הזה, איפה שהיה פעם הדואר. לא, לא, איפה שהדואר, על יד בית חולים, למעלה בקומה שנייה. לא, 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 עוד הרבה קודם. הם גרו בבית הגדול הזה, שהיום הוא כבר אין לו צורה לבית הזה, כבר, איך אומרים, הרוס. קומה שנייה זה היה בית יפה, קומה שנייה איפה שלמטה בית מרקחת אסותא, קומה שנייה שם הם גרו. אני זוכרת שההורים שלי הלכו רחוב סוף שטמפר ברון הירש. מוזר, אני יודע. 100%, 100%. אחת. טוב, עשינו לכם צ'ופר לא רע, שאחרי הסיור הזה אפשר לשבת קצת. האולם הזה, שומעים אותי בסדר? שומעים אותי שם בסוף? האולם הזה זה אולם הסמכות של בית הכנסת. כאן זה בית הכנסת, מאחורי הווילונות האלו, בית כנסת גדול, אמרתי לכם, אחד הגדולים היפים של פתח תקווה. הרבה שנים לא היה לנו כאן שום אולם, והיו צריכים להתקבץ לרגל איזה קידוש או איזה שמחה, היו עושים את זה פשוט בחוץ, ותלוי במזג האוויר כמובן. אבל לפני בערך 13-14 שנה, הצליחו לבנות, ישראל, כמה זמן זה העולם ישראל? העולם זה 20 שנה. לא, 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 20 שנה, הרבה פחות. בהתחלה הוא היה 20 שנה. כן, בסדר. כן, בסדר. בכל אופן, סוף סוף אנחנו זכינו לאולם שהוא במשך הזמן שיפצו אותו, נעשה יותר יפה ויותר יפה, ומשמש לנו לשמחות, קידושים, ואנשים סוחרים את האולם הזה, בגלל זה אני צריכה תמיד לתאם מתי אפשר פה להביא אנשים, כי אנשים סוחרים את זה לשמחה ומתארגנים פה וכן הלאה וכן הלאה. אז ברוך השם, אז זכינו שהאולם ריק בשבילנו, כן. עכשיו, מה יש פה? אחרי שהסתובבתם שעה שלמה וראיתם שבאמת אין לנו יותר מדי דברים להראות, אנחנו מסבירים, לא נשארו כל כך הרבה דברים ממושב כפר אברהם. ואנחנו בני הכפר, חברים שפגשנו בדרך, זאת ברכה שיצאה לקראתכם, ומשה מיכליס ואחותה של ברכה תמר, היינו תמיד מדברים על זה, באמת, מה יקרה? אנחנו מתבגרים, אנחנו כולנו אנשים שעברנו את גיל 80 כמעט, וההורים שלנו כבר אינם, רק מרים נוימאייר בת 102 עדיין נמצאת, אבל היא כבר לא מתפקדת. מי יספר מה עשו כאן ההורים שלנו? ההורים שלנו עלו ברצון טוב לארץ ישראל חלוצים. לא היה להם קל, אני לא מנסה לעשות מזה סיפור גבורה, כי זה קרה בהרבה מאוד מקומות שאנשים עלו ובנו מושבים והיה להם קשה. אבל זה הסיפור שלנו, אתם מבינים? ואנחנו היינו בימים ההם רחוקים מפתח תקווה, מהמושבה. קראנו לזה המושבה, יורדים למושבה לקנות משהו, לסדר משהו במושבה. מה יישאר לנו מפה? עכשיו, מי שגר בפתח תקווה יודע שיש רחוב אין גנים. זה זכר למושב אין גנים, כפי שקראו לו בימים ההם אין גנים. היה מושב העובדים, הזכירו את זה, הראשון שהיה בארץ, והיו שם אישים חשובים כמו ברנר והמשוררת רחל, וגורדון אני חושבת גם, וזהו. מה נשאר? רחוב, אף אחד לא יודע מה זה בעצם. עכשיו,
כפר גנים, שכונה ענקית בפתח תקווה החדשה, היפה, מה זה? מאיפה השם הזה? מושב כפר גנים, מושב עם פרדסים, המשורר יונתן, נתן יונתן, נולד במושב כפר גנים. מה נשאר מזה? לא נשאר משהו, ברוך השם, גרים יהודים, פתח תקווה גדלה, הכל משמח. אבל בכל זאת, אנחנו מרגישים שצריך לשמור משהו, את הראשוניות, בשביל הציונות, בשביל הציבור בארץ, אנחנו צריכים לשמור משהו. וכך היינו הולכים הרבה מאוד פעמים, נפגשים, מדברים, נעשה משהו. ואחד הדוחפים הגדולים לעניין הזה, זה היה בעלי, הרב שמואל אמיתי, שלצערי כבר איננו איתי. והוא היה מורה, מחנך, עוסק בהיסטוריה של עם ישראל ואיש ציבור. והוא תמיד אמר, צריך לעשות משהו. ואז יום אחד בנו פה את האולם. ואמרנו, באולם הזה אולי נעשה משהו. והתברר לנו שיש פה קיר ריק, שאפשר אולי לעשות עליו משהו. נו, מה אפשר לעשות על קיר ריק? בסדר, אני יודעת מהכיתות שלי לקחת בריסטול, להדביק תמונות, לצייר עליו, לכתוב עליו, לשים בריסטולים עם תמונות וזהו. תוך זמן קצר אנחנו הבנו שזה לא זה. צריך פה לעשות משהו רציני, שישאר, שיהיה יפה, שישקף עם, משהו עם כל המעלות. אז התחלנו להתעניין, ותוך, כל זה תוך כדי התייעצות עם החברים האלו שהזכרתי, משה ותמר וברכה, דיברנו על זה, ואנחנו, אף אחד מאיתנו לא מומחה למוזיאולוגיה ודברים כאלה, והתחלנו לגשש. אני נסעתי עם בעלי לכל מיני מקומות שעשו שימור אתרים, רציתי להבין קצת לקראת מה הולך הדבר הזה. ובעיקר, הייתה לנו את המחשבה, יש לנו פה קיר של 7 מטר, איך מכניסים 80 שנות חיים לקיר של 7 מטר? איך עושים את זה? והתחלנו לחשוב ולהתגבש, ולאט לאט, לאט לאט, התחיל משהו להתרקם, זה באמת, זה לקח שנים עד שעשינו את הדבר הזה. ואז עלה באמת על הדעת שצריך פה לעשות באמת עבודה, כמו שאני אומרת, רצינית. והתחלנו לעבוד על הקיר הזה. לצערי הרב, בתוך כל העבודה על הקיר הזה, כשבעלי הוא כל הזמן דוחף לעשות וטלפונים וכל מיני דברים, בעלי לצערי עזב אותי להנחות. ואני מאוד הרגשתי שאני צריכה להמשיך. גם הילדים שלנו אמרו לנו, אנחנו מאוד צריכים להמשיך את מה שהאבא אמר שזה כל כך חשוב לעשות. אז דבר ראשון חשבנו שאנחנו צריכים תמונות של המייסדים. אז אלו שגרים פה זה לא בעיה, אבל יש הרבה מאוד בני כפר אברהם שמפוזרים בכל רחבי הארץ. והתחלתי לקבל טלפונים שלהם ולצלצל אליהם, תביאו לי תמונות של ההורים. הייתי אפילו אומרת להם, עושה להם מצפון לא טוב, הייתי אומרת, איך תרגיש אתה אם כולם ייתנו את התמונות ורק ההורים שלך לא יהיו בתמונה? איך תרגיש עם זה? ושלחו לי, והתחלנו לחשוב על הנושאים שאנחנו רוצים להציג פה במקום הזה. הנושא של המייסדים, הנושא של סלוונדי, שתכף אני אתן תשובה על זה, הנושא של החקלאות, של בית הספר שלנו, הנושאים של המגרשים וכל המפה של כפר אברהם, איך היא נראית, הנושא של ההגנה וההשתתפות בכל המאמץ הלאומי שהיה בכל הימים האלו עד הקמת המדינה, התמונות של החקלאות, אמרתי לכם, וכל זה התגבש לאט לאט, עד שבאמת אנחנו, הבעל של ברכה שהזכרתי אותה, הוא מעצב גרפי, הבאתי לו את כל החומר, ובהסכמת כולם עבדנו בשיתוף פעולה באמת ממש יוצא מן הכלל כל החברים האלה, והבאתי לו והוא עשה לי סקיצה, והפנה אותי למעצבת גרפית שהיא פשוט תעשה את הדברים כמו שצריך בצורה אומנותית ויפה, והנה יצא מה שיצא, ואני אסביר לכם תכף מה אתם רואים פה. אז מישהו רוצה לעזור לי פה, לפתוח את הצד השני? בבקשה. רגע, עוד לא. כן, בבקשה. עד הסוף. כן, זהו, גם שם עד הסוף. בסדר. טוב, אז איך הכנס, סליחה, אז איך הכנסנו 80 שנות חיים לתוך קיר של 7 מטר? אתם רואים כאן הרב דוקטור אדולף סלוונדי, אריה אדולף סלוונדי. עכשיו תשובה, מי זה? הנה כאן כתוב בקיצור, כתובים תולדות חייו,
אני מסתדרת עם זה או שלהזיז את זה קצת פה? כן, קצת, בסדר. תודה, תודה, בסדר. הרב דוקטור אדולף סלבנדי נולד בסלובקיה, היה רב מאוד מוכר באזור הזה של ממלכת אוסטרו-הונגריה, כפי שהייתה עד מלחמת העולם הראשונה. היה מראשי חיבת ציון, עשו לו המון צרות על זה שהוא דיבר על ארץ ישראל. אתם יודעים שהיו יהודים שמחקו כל זכר של ארץ ישראל, אפילו בתפילה, רפורמים ועוד, לא רצו לשמוע על זה, הרי בגרמניה ובאוסטריה כל כך טוב לנו, יש שוויון זכויות, מה צריך לחשוב על ארץ ישראל? איזה מין שטויות אלו. הוא רדפו אותו, עשו לו, פשוט עשו לו את המוות. והוא קנה פה קרקעות בארץ ישראל. עכשיו הוא אמר לכל נשות הקהילה, כל קהילה שהוא עבר בה, שהוא כיהן בה כרב, הוא אמר לנשות הקהילה שאתם מדליקות נרות שבת, שימו קופסה ותשימו בה כסף לגאולת אדמה בארץ ישראל. זה היה בעיניו הדבר החשוב ביותר, מפעל חייו. עכשיו תראו, מצד אחד עצוב, הרי זאת הארץ שלנו, זאת הארץ שלנו, ואנחנו כל הזמן צריכים לקנות פה אדמה. כל הזמן, קונים אדמה. אז הוא, לקראת מלחמת העולם הראשונה, 1914, הוא כבר היה מאוד חולה וזקן, הוא העביר את כל את הכספים ואת הזכויות למזרחי באנגליה, לפרופסור פיק, והוא מינה אותו להיות אפוטרופוס על האדמה הזו, וכך יכלו להתיישב פה, כי קנו את האדמה. כי השאלה הייתה, אז למה התיישבו פה? מה פתאום פה? כי פה קנו אדמה. אתם מבינים, פה יכלו להתיישב, קנו אדמה. עכשיו, האדמה היא אדמת סלבנדי, מה שאמרתי לכם, התחתונה, שאמרתי לכם בהתחלה, וזאת אדמת סלבנדי העליונה, וקמו פה שני יישובים, קמה קבוצת רודגס, הקיבוץ, וקם פה המושב, כפר אברהם. זה על אדמת סלבנדי. עכשיו, למה כפר אברהם? עכשיו באמת, קראו את סלבנדי. מה? קראו את סלבנדי. כן, עכשיו, קראו לזה בהתחלה מושב סלבנדי. שם היה, באדמת סלבנדי התחתונה, זה היה קיבוץ רודגס. אבל פה קראו לזה מושב סלבנדי, ואתם תראו את זה פה תכף על מסמך. אבל בכל זאת חשבו שצריכים לתת שם אחר, ובאמת יש כאן איזושהי טעות, כי חשבו ששמו היה דוקטור אריה אדולף סלבנדי. משום מה, אנחנו, אף אחד מאיתנו לא יודע, נתפסו לשם הזה אדולף, שאמרו שאדולף זה בעברית אברהם. קרוב משפחה שקראו לו אדולף, בשם העברי שלו היה אברהם. כן, כן. חשבו שזה צריך ככה. בדיוק, אז חשבו ככה שזה צריך להיות אדולף, זה אברהם. כמו שאתם יודעים שליאון זה יהודה אריה ועוד ככה, אז נשאר, התקבע השם כפר אברהם. אבל מסמך שאתם תראו, כתוב מושב סלבנדי, והרבה אנשים, תדעו לכם, רצו להתקבל למושב סלבנדי, ולא היה פה מספיק מקום ולא מספיק אדמה, אתם מבינים? אז זהו, אז זה תולדות, זה הסיפור של סלבנדי. עכשיו אני אלך פה לפי הסדר, בית הכנסת פה, תמיד ישבו פה יהודים שעבדו קשה כל היום, ישבו בערב, למדו. אנחנו רואים כאן את שני אנשים שהזכרתי, זה דוד הנמן, אריך ימים עד 102, ובדיוק ביקרתי אצל הבנים שלו, יש לו בן אחד שבנה בחצר, אבל הוא כבר לא חי, יש לו שני בנים במושב נוב. בצפון בדיוק השבוע הייתי אצלם, קרובי משפחה שלי, וגם הוא היה חי עד 102, אנשים שעבדו קשה, אבל בערב מצאו זמן לחזור ללימוד. עכשיו, הנה אתם רואים כאן בין השנים 1920 עד 30 התחילו להתארגן גרעיני הכשרה, זה מה שהזכרנו לכם בגרמניה. חברי הכשרת רודגס שהתיישבו באדמת סלבנדי התחתונה, מה שזה היום צומת גנים, והם הקימו שם קיבוץ. עכשיו הם עשו שם הכשרה. הם ידעו שהם לא התכוונו להישאר שם, כי אין כאן אדמה מספיק. עכשיו, מה שקרה, אחרי כמה שנים, קבוצה אחת יצאה לכיוון עמק בית שאן, כי קנו את האדמה של טירת צבי. אז הם בנו את קיבוץ טירת צבי. אחרי זמן קנו עוד אדמה, יצאה קבוצה, בנו את קיבוץ שדה אליהו. ואחרי עוד כמה שנים, זה היה זה לפני 80 שנה ו-81 שנה, ואחר כך קנו אדמה בדרום ובנו את קיבוץ יבנה. אז זה, אפשר להגיד ש
רודגז וכפר אברהם זה הם הקיבוצים הדתיים, כן. עכשיו, גם האנשים שעלו פה להתיישבות במושב, שרצו חיי מושב, אגב, כמה אנשים מהקיבוץ רודגז בסוף החליטו לא להישאר בחברה קיבוצית, אלא החליטו לבוא לגור פה בחברה מושבית, במושב. והיו, התאספו כאן, כבר לפני שנות ה-30, התאספו כאן אנשים, חברי הפועל המזרחי, ורצו לבנות פה מושב, ואז הייתה להם סוף סוף הזדמנות לעלות ולבנות כאן את המושב. עכשיו, כמה חברים של כפר אברהם, חברים אחדים, הם כבר התנסו בהתיישבות מושבית לפני כן, כי שלוש משפחות לפחות, הנמן, בילסקי ואדלר, הם היו במושב, בנו איזשהו מושב שנקרא מחנה ישראל. זה משהו של, משהו כמו אגודת ישראל, אבל זה לא אגודת ישראל של היום, זה פשוט משהו אחר. פועלי אגודה, כן, פועלי אגודת ישראל, הם התיישבו בעמק, לא רחוק מתל הדשים, יש שם כפר גדעון, הם התיישבו שם, אבל זה לא הצליח, לא היו מים וערבים וכל מיני צרות, וזה התפרק. אז המשפחות האלו הגיעו הנה לכפר אברהם. עכשיו, היו עוד שני חברים שהם היו, הפועל המזרחי ניסה לעשות מושב בכפר חיטים. כפר חיטים מעל הכנרת על יד הארבל, וגם שם, אני קראתי יומנים של האנשים האלו שישבו שם, היו בעיות איומות, אין מים, אין מים, עוד קשיים, עוד קשיים. בסוף הם הגיעו הנה, שתי משפחות, גרדי והובר, הגיעו פה לכפר אברהם. עוד משפחה הייתה בכפר אוריה, שגם שם היה ניסיון לעשות, להתיישב, גם זה לא צלח. אז הנה אתם רואים, זה הכל רשום פה. עכשיו, היו לנו יחסי שכנות למושב, יחסי שכנות טובים עם קיבוץ רודגז. הילדים למדו בבית ספר המשותף שלנו. הנה אתם רואים, יש כאן תעודה של מישהו שהוא מכפר אברהם, אני מכירה אותו, צבי מרדכי גולדרייך, בית הספר גן ילדים כפר אברהם וקיבוץ רודגז. אתם רואים, בית הספר היה משותף לנו וילדי רודגז, והיו הרבה נושאים שהיו נושאים משותפים, ענייני מים, ענייני ביטחון, לקיבוץ ולכפר אברהם. אבל הכשרת רודגז התקיימה פה 10 שנים. אחרי 10 שנים הם עזבו, והאדמה הזו הועברה, התחילה כבר מלחמת העולם השנייה, הועברה לידי נשות מזרחי, ובנו שם כפר בשביל ילדים ניצולי שואה, שקראו לו מוסד עלייה. והשלט שלו היה להביא בנייך מרחוק. זה השלט שהיה במוסד. עכשיו, חינוך המשק. לכל משפחה היו 3 דונם על יד הבית בשביל משק עזר. פעם חשבו שזה טוב מאוד, שאפשר להתקיים מזה. ירקות על יד הבית וקצת עצי פרי וכמובן לול ורפת. זה מה שהיה בהתחלה, זה היה מקובל, חשבו שמושב זו צורת התיישבות טובה, ככה חשבו בימים ההם. היום זה דברים מאוד השתנו. עכשיו, בית הספר, החינוך, אמרתי לכם, היה מאוד חשוב לילדי הכפר. הנה כאן תמונה, זאת המורה אלזה גולדמן. יש כאן מישהו מבאר שבע במקרה? לא. במקור. אז הבת שלה הייתה מנהלת מחלקת החינוך של עיריית באר שבע. רותי פרנקל. עכשיו, היא הייתה המורה של כל ילדי כפר אברהם לדורותיהם. עכשיו, הגננת שרה זליקוביץ' זכתה לעריכות ימים רבה, גם המורה אלזה, והיא הייתה גננת של ילדי הכפר, ואני אספר לכם כאן משהו מעניין על המנטליות של כפר אברהם. חברי כפר אברהם היו חלקם יקים וחלקם ממזרח אירופה. פולניה, רוסיה הלבנה, רוסיה, ליטה, וזהו. עכשיו, היו צריכים לבחור גננת. עכשיו, היה לכל אחד חשוב שזאת תהיה גננת עם רקע מזרח אירופאי, ומישהו אחר גננת עם רקע יקי, כמובן. אז מצאו את שרה זליקוביץ', היא הייתה גננת מצוינת. למה? כי ראשית כל היא הייתה גם זה וגם זה. היא הייתה מריגה, ריגה בירת לטביה. בריגה דיברו יידיש ודיברו גרמנית. יש פה מישהי מריגה. כן, באמת? יפה מאוד. כן? יפה. אז בריגה, יפה מאוד, בריגה דיברו היהודים, היה להם תרבות גרמנית, אבל היה להם גם תרבות של יידיש. אז שרה זליקוביץ' הייתה גננת מעולה, אני הייתי אצלה בגן שהייתי בת 4, וחברי המושב מאוד כיבדו אותה, כי היא הצליחה בעיני כולם. עכשיו, הגננת הזו גם הייתה פה, גננת בשם רחל דן. היא הייתה אז בחורה צעירה רווקה, היא התחתנה לימים עם פנחס קהתי. מי יודע על קהתי של המשניות?
כן, אז היא לימים נעשתה אשתו של פנחס קהתי. ופנחס קהתי היו לו הרבה חברים בכפר אברהם, וראיתי אותו תמיד, הם בא לבקר אצל כל מיני משפחות, הוא ואשתו וכן הלאה, זהו. עכשיו, הנה אתם רואים כאן תמונות מבית הספר, כל מיני צילומים וכן הלאה שצילמו בימים, הם לא צילמו כל כך הרבה כמו היום, אתם היום מצלמים הרי כל דבר, אבל יש לנו את התמונות האלה וצילמו את זה, אתם רואים. ועוד דבר חשוב, על כל תעודה היו מדביקים בול של קרן הקיימת. זה הייתה מין תמיכה בקרן הקיימת, וכל פעם קרן הקיימת הוציאה בולים, וזה היה על התעודות, שילמו כמה גרושים בשביל זה, וזה היה על התעודות. עכשיו, מי הם חברי המושב? אז אמרתי לכם, יקים, מזרח אירופאים וכן הלאה, ואל תחשבו, לפעמים היו גם ככה, איך אומרים, טקלים וחיכוכים בגלל הבדלי מנטליות. המזרח אירופאים התפללו בשבת במניין של 9. היקים התפללו בשבת פה בבית הכנסת במניין של 7, כן. מה? אשכנז אשכנז אשכנז? כן, אני חושבת, היקים לא... היקים אשכנז. כן, לא יודעת אם באמת הם שמרו על המינן של אשכנז, על הנוסר, אני לא בטוחה. על כל פנים, נשארו פה עד היום שני מיננים כאלה, זה כבר לא יקים ולא מזרח אירופאים. המינן של הרפתנים. מה? המינן של הרפתנים, כן, נכון, זה נכון, קראו לי, כי זה מוקדם, נכון? מוקדם בבוקר, כן. הולכים לרפת וחוזרים ב9, כן, חוזרים ב9, נכון. עכשיו, אתם רואים, יש כאן צילומים של ספר הפרוטוקולים של כפר אברהם, אני הוצאתי כל מיני צילומים, אנחנו צילמנו אותם בו בשביל הרקע, רואים את השמות של אנשים, מה זה דיבר, מה זה דיבר, מה זה דיבר וכן הלאה. עכשיו, אתם רואים כאן, זה הרב סלמון, עכשיו מכהן כאן בבית הכנסת הרב ישראל סלמון, שהוא נכד שלו. כן. עכשיו הרב סלומון עלה לארץ מרוסיה, למד בישיבת מרכז הרב בירושלים, התחתן עם אשתו הרבנית ציפורה, שאבא שלה היה הרב אריה ספיר, היה כבר רב בפתח תקווה, היה מקדש של הוריי וכן הלאה לפני הרבה שנים. עכשיו הנה תמונות של תמונות של אנשי המושב, כל אלו שאני נדנדתי להם ו הוצאתי להם את הנשמה עד שהם שלחו את כל התמונות. אתם רואים? כולם נמצאים פה בצורה קצת, נמצאים פה בצורה קצת בולטת ככה. עכשיו, איך גרו? כאן אתם רואים כמובן תמונות של החקלאות, והיה לנו גם פה בריכת מים. הייתה בכפר אברהם שאנשים היום, מישהו אמר לי, מה פתאום לא הייתה בריכת מים? אני זוכרת בדיוק שהייתה בריכת מים. וזה הייתה המקולת שעברנו על ידה בהתחלה. עכשיו זה בית הרופא, ויש את התמונה שלו שם. כמובן הבית לא קיים, אבל אני רוצה לספר לכם משהו שמצביע על המצב בימים ההם. דוקטור פרוינד הרופא בא כרופא מוסמך מגרמניה. רצה להיות חקלאי, כי אז זה היה חשוב, בימים ההם היה חשוב להיות חקלאי. הוא התחיל, היה לו לול וכל מיני דברים שצריכים בחצר, אבל לא הצליח מספיק להתפרנס. ומה הוא היה עושה? היה לו קשר עם הבריטים, ופעם בכמה חודשים הוא היה נוסע למחנה של הצבא הבריטי, איפה? באל הריש. אתם יודעים מה זה לנסוע לאל הריש? גם היום זה נסיעה ארוכה. כן? נוסע לאל הריש. יכול להיות שזה היו, הם היו מזמינים אותו בתקופה שהיו צריכים לעשות זריקות לחיילים או משהו כזה, או בתקופה של איזה מחלות, משהו. הוא היה עובד שם כמה וכמה חודשים, חוזר הביתה, מביא קצת כסף, ממשיך חקלאות, עד הפעם הבאה שיקראו לו. זה היה מצב, זה שמעתי במפורש מהבת שלו, שגרה בכפר סבא. עכשיו, אתם רואים כאן את המפה של כפר אברהם. אתם רואים את המגרשים האלה, חלקם הגדול, מגרשים ארוכים כאלה, והנה למשל אמרתי לכם המגרש של השוחט, ציוויון השוחט, זה מגרש אחר, אתם רואים? עכשיו, כאן אנחנו נמצאים עכשיו כאן בבית הכנסת, זה המקום של בית הכנסת. עכשיו, בית הכנסת הזה קיבל פגיעה ישירה ממרגמה במלחמת השחרור. בוקר אחד, יום שישי בבוקר, אני הייתי כאן בבית סמוך אצל חברה בגילי. לא, אמרת לנו משפחה שלך לפני אמיתי. לפני אמיתי? מאיפה אני? כן. לבחור. זה המשפחה שלי, משפחת מאגר. עכשיו,
יום שישי בבוקר, מלחמת השחרור, כל יום יש אי ודאות, המצרים היו באים פה להפציץ בסביבה הזאת, ומתח רב, לא יודעים בדיוק מה יקרה, ופתאום התחם לשמוע איזה בום, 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 לא הבנו מה זה, לא ידענו מה זה, אני הייתי בת 11, כן? הייתי אצל החברה הזאת, והתחלנו לאט להבין שהשריקה הזו, המבוגרים שהיו בבית, השריקה הזו אומרת שכאן נופלים, לא ידענו את המילה טילים, לא היו טילים בימים ההם, אבל נופלות כאן פצצות, זה מה שאנחנו הבנו. והפצצות האלו כיסו פה את כל האזור. ברוך השם, נפגעים בנפש לא היו, אבל כל האזור היה אפור, אפור מהמרגמות, מפגזי המרגמות האלו. עכשיו, מי הפציץ אותנו? בראש העין היה חיל המשלוח של הצבא העיראקי שבא לעזור פה לערבים להילחם נגד היהודים בפלסטין. והם היו מפגיזים, הם עשו את זה. קאוג'י היה בצפון, בצפון. קאוג'י זה היה בצפון, כן, כן, כן. עכשיו, בית הכנסת הזה, הוא אז היה יותר קטן, חטף פגיעה ישירה של פגז. בתקרה, היה חור מאוד, זאב, נו. אני הייתי עם אימא ושתי אחיות שלי, ברחנו פה מתחת המדרגות, יש פה... כן, מרתף קטן. והרופר שעבר ליד הבית שלו, הוא עמד על הדוכן, איך שקוראים לשפת תורה, הפגז, כל הבלוקים והברזלים נפלו, ולא קרה לנו שום דבר, הוא יצא, וככה זה דבר. כן, זה היה משהו שלקח זמן כמובן עד שתקנו אותו, אבל זה היה אחד הזיכרונות החזקים שלנו מהתקופה הזאת, כן. עכשיו, אם אתם מסתכלים, אמרתי לכם, פה אנחנו פה בבית הכנסת, הרחוב שם זה רחוב הרצוג שאיתו יורדים לכאן, לרגע, איתו יורדים פה לאדמת סלוונדיה התחתונה, זה פה. קיבוץ רודגז שאתם תגיעו אליו זה פה, אדמת סלוונדיה התחתונה. עכשיו אני רוצה לומר כאן עוד כמה דברים. אתם רואים, יש פה צילום של ספר פרוטוקולים של המושב. אני קראתי פה כל מיני דברים בשנים מסוימות, בין 40 ל-48, אבא שלי היה מזכיר המושב, ואני, זה מאוד ריגש אותי לראות את החתימה שלו על כל מיני, בכל מיני ישיבות, ככה שהתנהלו במושב. ואתם רואים, עכשיו יש פה חוזה. חוזה של חברת סלוונדי, שכל אחד יש לו, יש לנו את זה גם, חוזה של חברת סלוונדי על האדמה הזו. עכשיו, פה יש תעודת רישום טאבו, כתוב מחוז הדרום יפו, המקום זה פתח תקווה, נחלה מספר 1, מושב סלוונדי, אגודה הדדית בערבון מוגבל. אז זה הכביש, אמרתי לכם, היה נקרא מושב סלוונדי. עכשיו, כל חברי המושב, הם היו חברי ההגנה. כן? יכול להיות שגם צידדו באצל ובלחי, יכול להיות. אבל הם חיו חברי ההגנה, והמושב נרתם לכל מיני משימות לאומיות שיכלו, לפעמים גם לתרום כסף, למרות שלא היה, אבל עשו מאמץ גדול לתרום. אני קראתי את זה גם בפרוטוקולים של בארכיון הציונות הדתית בבר אילן. השתדלו לתרום לכל מיני משימות. המשימות היו בזמן המלחמה, יכול להיות שלקניית נשק בסתר, או לבנות ביצורים, כל מיני דברים שהיו צריכים אז מבחינה לאומית. תדעו לכם, המצב היה, לא היה פשוט, היה הרבה תקווה שהכל יסתדר בסדר, אבל לא ידענו בדיוק איפה אנחנו, באיזה מצב אנחנו, כל זה לפני הקמת המדינה. אנחנו לא היה ברור מה בדיוק יקרה. ומצד שני, פחד מערבים שיש בסביבה. הכל היה, הייתי אומרת, שום דבר לא היה קבוע, כמו שצריך להיות היום בחיים שלנו, עד כמה שיכול להיות קבוע, קבוע בחיים, אתם מבינים? עכשיו, איפה הייתי? כן, עכשיו, במסגרת זאת גם, הלו? כן, אני בסדר? כן. אני לומדת להשתמש בזה, אני עוד לא יודעת כל כך טוב. שני בחורים מכפר אברהם נפלו, אשר ריין נפל באימון ירי. אתם יודעים שלצערנו הרב גם היום זה קורה, איך אומרים, כל החוקים וכן הלאה לא היו מספיק ברורים. בחור צעיר בן 17 נהרג באימון ירי. חיים הובר, שהם היו שכנים שלנו,
הובר על ידינו. חיים הובר נהרג בכיס פלוג'ה, וחודשים רבים לא ידעו מה קרה, הוא נקבר בקבר אחים, וזה היה מאוד... פלוגה דתית? מה? לא, לא היה בפלוגה דתית, לא, לא. הרבה מאוד זמן לא ידעו מה קרה וכן הלאה. עכשיו, אני רוצה לתת לכם כאן תמונה קטנה, שתי תמונות על האווירה שהייתה. דבר ראשון, תקופת מלחמת העולם השנייה, הרבה מאוד חברים בכפר אברהם יש להם משפחה באירופה, בפולין, בליטא, בגרמניה, לא יודעים מה קורה. רדיו אחד היה בכפר אצל ישעיהו ברנשטיין, ישעיהו ברנשטיין פה. לא, לא היה. קופסה גדולה כזו, זה היה הרדיו, קופסה גדולה כזו, זה היה הרדיו. הלכו לשמוע חדשות, מה קורה באירופה. הוא היה עורך הצופה. כן, רציתי להוסיף את זה. הוא היה עורך הצופה, נכון, היה נוסע כל יום לתל אביב. היו באים אליו, במיוחד זוכר את האבא שלי, היו באים אליו כל מוצאי שבת, לשמוע מה קורה, וכולם בדאגה גדולה, מה קורה לאחים, אחיות, להורים, אין יכולת לעשות הרבה, אין יכולת לעשות הרבה. זה מצב מאוד, מאוד מתסכל. עכשיו, בתוך המצב הזה, המשיכו לעסוק בעבודה. אמא שלי הלכה ברחוב, פגשה חבר אחד, קוראים לו אלי שוורץ. הוא גם נמצא פה, בוודאי שהוא פה, הנה, כן? והם עומדים ומדברים בימים ההם כשהגרמנים כבר במצרים, והגרמנים נמצאים כבר בצד סוריה על ידי, אתם יודעים, משטר וישי, נמצאים בסוריה, והם עומדים לקחת אותנו ככה, כמו שאומרים, לפי התוכנית שלהם, בצוות משני הצדדים להרוג את כולנו, בתנועת מלקחיים לקחת את כולנו. והם עומדים שניהם סתם, נפגשו ברחוב, בחול, מה, לא היה רחוב, בחול, מדברים קצת, נו, מה נשמע, מה אתה שומע מהמשפחה שלך, מה את שומעת מהמשפחה וכן הלאה. ובדיוק אלי שוורץ, שתמיד היה מדבר במבטא כל כך יקי, למרות שהוא בהחלט ידע עברית, הוא אמר, דווקא השנה יש לי שנה טובה, נולדו לי שלושה עגלים, זה שנה טובה, נולדו שלושה עגלים, יהיה פרנסה, אבל מה יהיה? כן. עכשיו, ערב אחד, אבא שלי הלך לישעיהו ברנשטיין, זה היה מוצאי שבת, לשמוע חדשות. אתם מבינים, חושך פה, אין חשמל, אין כלום, חול, זה מה שיש. חוזר מוצאי שבת, היה 22:00 בערך, פתאום הוא רואה אישה בתוך החושך מתקרבת אליו. אישה מתקרבת. לא מישהי מהכפר, לא מישהו שהוא מכיר, והיא אומרת לו, תסלח לי אדוני, אולי אתה יודע איפה יש פה מלון בסביבה? איך אומרים? מלון, איפה יש פה מלון בסביבה? איך אומרים? נפלה מן הירח. חושך מצרים. אין פה כלום, אין פה שום דבר. ואבא שלי אמר לה משהו טוב, הוא הבין, אין לה משלוח אותה. מרחם, תבואי אליי הביתה. טוב, אנחנו כבר ישנו, הלך לרפת, הביא שני שקים של תבן, סידרו לה איזשהו, אנחנו בריבוע של בטון, אין כלום, לא מים בבית, לא שום דבר, וסידרו לה, אמא שלי סידרה לה איזה מיטה, בבוקר התברר שהיא יודעת גרמנית, לא היה לה כלום, רק תיק, לא בגדים להחלפה, שום דבר לא היה לה. דיברה גרמנית עם אמא שלי, בבוקר היא אמרה, היה לי מאוד נעים אצלכם, אכלה והלכה, והיא אמרה, טוב, אולי עוד אני אבוא לבקר אתכם, וההורים שלי אמרו, לא יודעים מי היא, הלוואי שלא תבוא לבקר, לא יודעים מי היא. אחרי יום היא הופיעה שוב. יש מלון? מה? עם אותם בגדים, אותו תיק, אותו דבר בדיוק, בלי שום דבר נוסף עליה, והיא אמרה, אתם הייתם כל כך נחמדים, אז ממש באתי שוב לבקר אתכם, אבל אני נוסעת הערב. לאן את נוסעת? מה? מי? איפה יש לך אוטובוס? לאן את נוסעת? מה? ישבה ואכלה, ואני בתור ילדה קטנה הסתכלתי, אכלה לנו את כל החלווה שהיה על השולחן. ובעשר בלילה היא אומרת, טוב, אני רואה שאני כבר לא יכולה לנסוע. טוב, תישארי לישון. בסדר, נשארה לישון. ההורים שלי לא ידעו מי היא ומה היא, ואני רוצה לומר לכם שברוח הזמן ההוא זה היה מפחיד. אתה לא יכול לדעת מי. יכול להיות, אבא שלי ככה חשב, שזו חברה של אצל או לחי, בורחת, מסתתרת, מחפשת לעצמה. עכשיו, מותר להלין חברי מחתרת? חס ושלום, אם ידעו שמישהו הלין חברי מחתרת,
היום בנורא, הבריטים תופסים אותו, גמרנו. בקיצור, בבוקר, האבא שלי אמר לה, תשמעי, קראו לה לוטה וייזר, דיברה גרמנית מצוינת. אבא שלי אמר, תשמעי לוטה, התארחת אצלנו יפה מאוד יומיים, את נחמדה מאוד, דיברנו איתך, עכשיו אני מבקש שתחפשי לך מקום אחר. והיא לא באה יותר, היא לא באה יותר. זה היה קשה להגיד את זה. היה קשה להגיד את זה, את הדבר הזה. זה לא היה פשוט. ויודעים מי זאת? עד היום אני לא יודעת מי זה. איזה שנים זה היה? זה היה לפני הקמת המדינה, ב-46, בשיא, 46. היום בין ניצולי שואה שלא היו כל כך בסדר, נפשי. יכול להיות, אני זוכרת אותה בדיוק איך היא נראתה, ממש זוכרת אותה. אבל זה מהדברים שהיו בימים ההם. עכשיו במלחמת השחרור, היו חברי מושב שהתגייסו לצבא, לקחו, החלק היו מבוגרים, לקחו אותם לשמירות, לביצורים, לחפירת תעלות, לכל מיני דברים כאלו לקחו אותם. עכשיו, אם מותר לי, אני תכף אגמור. אם מותר לי עוד תמונה אחת לספר לכם. מה היו היחסים עם פג'ה במלחמת השחרור? אז ככה, הערבים מפג'ה, חלק מהם עבדו פה אצלנו, חלק באו למכור דברים. אני זוכרת שבאו למכור תבן על גמלים, גמלים היו נוסעים תבן והיו באים, דווקא היו באים לשכן שלנו, והיו קונים מהם תבן, הערבים היו אומרים טיבן, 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 תבן. היו ערבים באים של למכור תאנים לפעמים וכן הלאה, וגם הייתה הרגשה שצריך לשמור מפניהם כי הם גונבים. עכשיו, ערבי אחד, אני זוכרת אותו, אבדאללה, הוא עבד אצל משפחת הובר בחצר, היה להם רפת גם גדולה, הוא עבד בחצר, והייתה אווירה של חשדנות כלפיהם. איך אומרים? מצד אחד חיים איתם, מצד שני חושדים בהם, לא יודעים מה בדיוק הם יעשו. ואנחנו שמענו על הערבי הזה, אבדאללה, שהתחילה מלחמת השחרור, לקח את אשתו והילדים שלו ועבר לחיפה ומשם ללבנון. יכול להיות שהם עדיין חולמים על זכות השיבה, אני לא יודעת, כן, אין לי קשר איתם. היחסים היו יחסים של חשדנות. אחר כך חלק מהצעירים של כבר היו בנג'אדה, זה ההגנה, תנועת ההגנה, הגדנה הערבי, שהם היו כבר עם נשק ועם סכינים, והסתובבו פה וגם רצחו בחור אחד בשולי כפר אברהם, מישהו, רצחו את אהרון אליאשווילי, רצחו בחור אחד, באו לגנוב, אבל הוא פתח את התריס וצעק מי זה פה, והתנפלו עליו ורצחו אותו. היה אווירה של חשדנות, בהחלט חשדנות, בהחלט. תראי משהו מה-29 בנובמבר למחרת, למעשה, אירועים האוטובוסים כאן. כן, אז אנחנו שמענו על זה רק יותר מאוחר, שאני יודעת מה אתה מתכוון, שזה בעצם התחילה מלחמת השחרור, התחילה פה בדרך לסירקין. כן, אנחנו שמענו על זה, בכל זאת, אני בתור ילדה, אני שם, כן, שמענו את זה יותר מאוחר, אבל זוכרים את נפילת גוש עציון וכל זה, כי היינו מאוד מעורבים בזה בתור אנשים מאותה תנועה של מעורבים בזה. עכשיו אתם רואים כאן, עדיין יש כאן תמונות של המחלבה שלנו ורפת של הפרות ופרדס וזהו. עכשיו אני צריכה לספר לכם שמי שדחף לעשות את כל הקיר, את ההנצחה הזו, זה היה בעלי, הרב שמואל אמיתי. הרבה זמן אחרי שהוא נפטר, הרבה זמן אני לא יכולתי להתעסק עם הדבר הזה, והילדים שלנו אמרו לנו, אמא, תמשיכי את זה, כי זה מה שאבא רצה וזה מאוד חשוב, וזאת תהיה הנצחה שלא תעשי את זה. ואז כמובן התחלנו להתעניין, צריך לי שזה הרבה כסף לעשות זה, לשלם לגרפיקאים ולכל עבודה מאוד גדולה יש פה לעשות. ואז אנחנו החלטנו במשפחה שתמיד הרי תורמים משהו להנציח, ושאנחנו ניקח על עצמנו את העול הכספי הזה לעשות את הדבר הזה, וכך אני עשיתי, ואני מאוד שלמה עם זה, ואני מרגישה ש זה בהחלט מה שהייתי צריכה לעשות. ואז מסרנו את כל העבודה, אחרי שדייוויד מרגולין עשה את העיצוב הראשוני, מסרנו את כל העבודה לגרפיקאית שהמליצה לה, והיא עיצבה את זה, וזה לקח 6 שנים לעבוד על הקיר הזה. 6 שנים. כל יום לאסוף תמונות, לדבר עם אנשים, להחליט, לשבת, לדון, דנו יחד כל הזמן מה כדאי לשים, מה ראוי לשים וכן הלאה וכן הלאה. עבודה של 6 שנים, ואפילו משהו כזה, אנקדוטה מצחיקה, אני יכולה לספר לכם, שפה המורה אלזה גולדמן, היא הייתה איטלקייה, והיא ממשפחת רוקה, היא בת של רב מפרארה,
ומשפחת רוקה. עכשיו, אני זוכרת שאני כבר היה לי את, היה לי את כל ה... סקיצה, את כל התבנית הראשונה של הקיר הזה, כבר היה לי את זה בבית על נייר. ואני זוכרת שקמתי בלילה מרוב חוסר שקט נפשי, לראות אם יש חולם על הוו. כי אם לא יהיה חולם, מה יקראו? רווקה. רווקה. וזה נורא הציק לי, שאני אהיה בטוחה שיהיה פה חולם על הוו, שאלזה רוקה, משפחה איטלקית, הרב, הרב רוקה. אתם רואים עכשיו, אנחנו שמנו פה, יש כאן את ההנצחה ששמנו לזכר בעלי, שהוא הגה את המושב, את הרעיון הזה של מושב כפר, של הנצחת כפר אברהם, וכאן רשימה של כל המתיישבים, כל אחד, מתי הוא עלה לארץ ומאיפה הוא בא, גם כל אישה, מאיזו משפחה היא, ואני הכרתי, יודעת, כל אישה מכפר אברהם, מאיזו בית היא באה, ידעתי את זה, וגם מתי עלתה לארץ, וזה, לא כל אחד מסתכל על זה, כי זה דבר קטן, אבל מי שבא לחקור ולהתרשם ורוצה לדעת פרטים, הוא מסתכל על הדבר הזה. עכשיו, הקיר הנצחה הזה נחנך ברוב עם, ביום ג' שבט, 18 לראשון, 2010, כן. עכשיו מישהו רוצה לשאול משהו, בבקשה. שאלה כפולה. אם האדם נמצא עבודה שיתופית, אני מכיר עבודות שיתופיות, זה לא היה רשום על שם האנשים. לא יכול למכור אלא רק דרך האגודה. כן. השאלה, מה יהיה הסוף? מתי יתפרק המושב ולמה? אז עדיין, האמת היא, המושב יתפרק, אבל אנחנו עדיין אגודה חקלאית שיתופית, נכון? קיימת, זהו. אני מדברת פה עם ישראל שהוא חבר הוועד. אבל כמושב, מתי יפסיק להיות מושב? ב-52 עברנו... עבר לפתח תקווה. כן. ב-52 עברנו ממועצה אזור דרום השרון, בפתח תקווה בעל כורחנו. כן. עד 52 היינו חלק ממועצה אזור דרום השרון. עכשיו, מלכה דיברה פה על פרסה לבנדי עליון, תחתון, אבל יש עוד אדמות חקלאיות. כן, עד לא דיברתי על זה, כן. האדמות, טוב, אני אשכים כמה דברים באותה הזדמנות. כן, בבקשה. האדמות נקנו ב-1913, המטרה הייתה להקים גושים, 6,400, 6,399. תודה. 6,400 זה הגוש הזה שאתם רואים פה. תודה. 6,399 זה מצומת גנים. לשני הכיוונים, גבעת השלושה וסגולה. מה שקורה, זה גושי 399. שם היו האדמות החקלאיות. לימים, חלק מזה נעשה שיכון, חלק מזה, האדמות החקלאיות עצמן בהמשך, מעבר לשיכון, חולקו בין קבוצת רודגס, שימדה אותה, לימים קיבל את זה מוסד עלייה, וחלק לחברים. כל חבר קיבל שם סדר גודל 12 דונם בשתי חלקות. זה ייקח חלקות ב'. החלקות האלה עדיין קיימות, למעט שמונה חברים שהחזירו את החלקות שלהם בתמורה לפיצוי מן המקרקעי ישראל כדי שיעברו למוסד עלייה. אז אנחנו עדיין מטפלים באדמות החקלאיות האלה, הן מעובדות כרגע. הן שייכות לבעלי הקרקע? עכשיו, זאת נקודה חשובה. האדמות האלה הן אדמות פרטיות שנקנו על ידי חברת סלבנדי. בשנות ה-40 חברי האגודה החליטו שלא צריך לא ספקולציות באדמות והעבירו את זה לקרן קיימת. אחרי קום המדינה, קרן קיימת העבירה את כל האדמות שברשותה לקרן מקרקעי ישראל. עכשיו, מדינת ישראל, קרן מקרקעי ישראל מחזיק היום ב-96% מאדמות המדינה. ואם אתם שואלים למה מחירי הדיור כל כך יקרים, זה אחד הדברים שאנחנו התקלנו בהם. לפני כ-18 שנה, איזה עורך דין מפורסם בשם אביגדור פלדמן החליט שהוא מייצג את הדפוקים, את המזרחים. עד אז הוא ייצג מחבלים, והוא הגיש בג"ץ שנקרא בג"ץ החליט המזרחי. כתוצאה מכך נחסמו לבנייה בפועל כ-40-50% מאדמות המדינה. וכשנוצר מחסור, כל מי שלמד פרק א' בכלכלה יודע מה קורה למחירי האדמות והדיור. אבל אין קובעים את החלטה. יש בהם זכות הורשה.
מה שלא קיים בחוזה מינהל רגיל. כל זה בתוקף עד 2032, עד אז... ב-1952 העבירו אותנו, בעל כורחנו, במועצה אזורית רום השרון לפתח תקווה. ב-1956, מתי זה היה מונה לסך החקלאות? כן, זה לתחילת שנות ה-60. לפני שנות ה-60, בסוף שנות ה-50. משה דיין מונה על ידי בן גוריון לסך החקלאות. 62. והוא החליט לחסל את כל החקלאות הקטנה. לעשות את המוות לכל החקלאים הקטנים. ואז בעצם אי אפשר יותר לתחיל את החקלאות. אני רוצה לומר משהו. הרבה אנשים אומרים לי שהם גרים בכפר אברהם. אני פוגש לא פעם אנשים שאומרים לי, את מכפר אברהם? יש לי בן דוד בכפר אברהם. אני אומרת, איך קוראים לו? אומרים לי איזה שם, אומרת להם, הוא לא מכפר אברהם. מתווכחים איתי. מה את אומרת לו בכפר אברהם? אני יודע, אני נוסע אליו, אני יודע איפה הוא... אני אומרת לו, תגיד, באיזה רחוב הוא גר? אומרים לי רחוב גרין, רחוב אונטרמן, צירלסון, צ'לנוב, צ'לנוב, אני אומרת להם, תשמע, זה לא כפר אברהם. איך את יכולה להגיד שזה לא כפר אברהם? בקיצור, מתווכחים איתי. מה כאן, מצפת שעד עוד השרון קוראים לזמן כפר אברהם. מבית חולים בלינסון עד ראש העין זה כפר אברהם. תדעו לכם, למה זה באמת ככה? לכם מותג טוב. אנחנו הראשונים פה בסביבה. וכשהתחילו לבנות ב-47 את שיכון הפועל המזרחי למטה, כן, עד אחרי, הרבה לפני משאב, אז מה אמרו, איפה השיכון הזה? עוד לא היו דרכים, לא כבישים, לא שמות של רחוב, אמרו זה על יד כפר אברהם, בנו עוד משהו, זה על יד כפר אברהם. בקיצור, הכל מסביב זה נהיה כפר אברהם, אז כל פעם אני מחדש נתקלת. בגלל שזה כפר אברהם. פעם היה מוקב אוטובוסים, קו 88, מבית חולים השרון עד סגולה. אתם יודעים מה היה כתוב על התחנות? כפר אברהם סגולה לבית הקברות. כן, ידוע. בסדר, תשמעו חברים. יש סיום. אני מסיימת, ממש. אני מאוד מודה לכם על ההקשבה שלכם. תודה לישראל. תודה לישראל שהסביר כמה דברים. אם מישהו יש לו זמן לכתוב לנו משהו בספר המבקרים, אני אשמח מאוד. שבת שלום לכם ושנה טובה. Oh, that's nice.